אז מה בעצם, בואי נפשט את העניין. את, מה את רוצה בעצם? את אמרת לגבי הנושא שאת מרגישה שאת בתוך באר ואת רוצה להגיע לאוקיינוס, נכון? כן. עכשיו, את בעצם סיפרת לי עכשיו סיפור על הרצון שלך. כן. אבל מה מייצג עבורך האוקיינוס הזה שלה ואת רוצה להגיע? אני כאילו מנסה להבין, אני יודע מה את מחפשת, אני רק רוצה שאת תביני מה... סליחה, מה את באמת מחפשת? מה את באמת מחפשת? מה זה אומר? נגיד שתהיי באוקיינוס, תגידי אני גם בבאר. מה זה אומר בעינייך? מה את מדמיינת שיש שם באותו אוקיינוס שאליו את רוצה להגיע? אני לא יודעת. אבל את רוצה אותו. אם הייתי אומר לך שמתעללים שם באנשים, היית רוצה להגיע? לא. לא, אז יש משהו שהוא מייצג עבורך. מה הוא מייצג עבורך? שקט נפשי? רוגע? שמחה אינסופי? חופש? חופש, הרחבה. מה זה נקרא חופש? כי תשימי לב שקודם את אמרת שאת בחופש. אמרת, אני בחופש, אני בזה, הכל בחופש. ופתאום את אומרת, אבל אני רוצה חופש. נכון. אז תנסי להבין. תראי, נגיד שפה זה גן עדן, תקשיבי, נגיד שגן עדן זה פה, בסדר? אבל את צריכה להיכנס אליו. עכשיו, אם את לא תרצי להיכנס אליו, את לא תיכנסי אליו, נכון? כן. אז אני מנסה לה... עכשיו, אם את אומרת, אני כבר בחופש, אבל אני רוצה חופש, אז את לא בטוחה שאת רוצה להיות שם. כאילו מצד אחד את כל הזמן טורחת לספר כמה טוב לך פה, בדרך כלל את מספרת כמה טוב לך פה, אבל את אומרת, אבל אתה יודע, אבל אני כל כולי רוצה למצוא משהו אחר. כן. אז איך, אז המשהו אחר הזה קיים, אבל את לא מתקדמת אליו, כי כל כולי טוב לך פה, כאילו את לא בטוחה שאת רוצה, כאילו תקשיבי, הנה פה זה דלת של גן עדן, את אומרת, תקשיב, אני מבינה, אבל תראה, טוב לי פה, כאילו, אני, כאילו משהו פה לא, את לא, מה את רוצה? מה את רוצה באמת? כי הפתרון קיים. לא, בסדר, אז לא יודעת מה אני רוצה, זה גם בסדר, אוקיי? אז בואי תנסי לחשוב מה מייצג עבורך האוקיינוס הזה. מה החלום חייך? אם עכשיו אני אלוהים, את שואלת אותי, תעזור לי דוגמה, אוקיי? אומר לך, מה אני יכול לעזור לך? מה את מבקשת? אוקיי, לדעת שאני אלוהים. את רוצה לדעת שאת אלוהים? כאילו הכל יכול וה... אוקיי, אוקיי. שאני אחד איתו. אוקיי, אז קודם כל... שאת אלוהים, להיות אלוהים זה לא להיות אחד עם אלוהים, זה שאת אלוהים, שהוא אחד איתך, בסדר? אל תורי, אל תתחיל לצמצם סמכויות. את אלוהים והוא אחד איתך. ואני אומרת את זה בגלל, לא בגלל חוויה, בגלל שאני ככה אני מבינה. שזה מה שאת אמורה לחפש. מה? שזה מה שאת אמורה לחפש. כן. אבל תשימי לב, בשבילך, את אמרת אני רוצה להיות אלוהים, אני רוצה להיות כל יכול, נכון? אז את עוד פעם מבטאת את הקטע של החופש, זאת אומרת שכרגע את לא באמת חובה שאת כל יכול. כי את תמיד מספרת, עוד פעם אני חוזר לך, תמיד מספרת כן, ויש לי את זה, ואני לא מוגבלת, ואני פה ואני שם. אבל מתברר שכל מה שאת באמת רוצה, זה באמת לא להיות מוגבלת. שאת לא תצטרכי לשכנע את עצמך שאת לא מוגבלת, ושאת באמת לא תהיה מוגבלת. עכשיו בוא נתקדם איתך, אוקיי? זה הנושא מאוד פשוט. מה שאת בעצם רוצה לשנות, זה את החוויה של התודעה שלך, בסדר? Okay. אם אני אעלים לך את הקיר, זה לא נתן לך שום דבר. בסדר? נגיד שעכשיו אני אעשה שמעכשיו את רואה דרך קירות. נגיד, מה זה נתן לך? אז את תתרגלי לזה אחרי שבוע, תגיד, טוב, אז אני רואה דרך קירות, מה זה נתן? כמו נגיד אחד רואה מרחק כזה, את תראי מרחק אחר, זה לא שינוי מהותי. עכשיו, מה שאת בעצם מחפשת, מה שאת בעצם מחפשת זה לשנות את החוויה ולהביא את עצמך לחוויה שאת עם יכולת אינסופית. עכשיו, מה זה אומר נגיד שיש לך חוויה שיש לך יכולת אינסופית? זה לא אומר שאת חייבת עכשיו לעשות כל יום טוב, בוא נזיז את הקיר ההוא לשם, בוא נגיד את השמש זוזי שמאלה, זה לא העניין. העניין הוא שאת באמת תרגישי את זה, מבינה? שאת באמת כאילו תחווי שגם כשאת פה ומישהו זורק עלייך אבן, את חובה שזה את עושה את זה. זה הכוונה. כאילו את לא אמורה להתחיל להתאמץ עכשיו, להתחיל טוב, בוא לתכנן להוזיז את אנגליה שמאלה. זה לא העניין. העניין שאת באמת תחווי. עכשיו, אז מה ש... עכשיו, כשאנחנו מדברים, כשדיברנו לפני כן, ועם אחרות, את מתלהבת תמיד מאנשים שמספרים לך שהם חוו משהו פיזי. כן, נכון. בסדר, בסדר, כי את רוצה את המשהו לצאת מהלופ הרגיל. כאילו, את כאילו מרגישה שאת חיית החיים כרגיל, ואת רוצה לצאת מהחוויה הרגילה, לאיזו חוויה חדשה. כאילו, נגיד, לא יודעת, אפילו מבחינתך כל דבר.
לצאת מהחוויה. עכשיו, הדבר הזה, עכשיו שתביני, הדבר הזה הוא אפשרי, אבל זה לא רק שהחושים שלך יראו אחרת, כי אין משמעות לחושים, אם תראי ככה או תראי ככה, אז זה... תגיד שמעכשיו כל פעם שתראי צבע, תראי צבעים אחרים. זה סתם, זה לא מהותי. זה רק החלפת לבושים. כן. עכשיו, תביני משהו פשוט. בואי נגיד שאת מפנטזת על החוויה של אלוהים עצמו. זאת אומרת, אני רוצה להרגיש שאני שולטת בהכל. ככה בא לי. שאני אלוהים. שאני אלוהים, שאני שולטת בהכל, עושה את הכל, רוצה את הכל, בוחרת את הכל, שיא החופש, שיא השלמות זה. עכשיו תסתכלי משהו פשוט. יש רק שתי אפשרויות. או שאת כבר אלוהים, או שאת לא כבר אלוהים. עכשיו, אם עכשיו, מבחינה אובייקטיבית, את לא כבר אלוהים, אז אי אפשר להביא אותך להיות אלוהים, כי את לא אלוהים, תמיד תצטרכי לשקר. למזלך הגדול, אני אומר שאת כבר אלוהים. אלוהים, ההוא שעושה הכל, עתו, אבל את כרגע בחרת, את כאלוהים, בחרת לשים את עצמך בתוך גוף גשמי, שבמקום מסוים, בדירה מסוימת, בבית מסוים, מדבר איתי עכשיו, ואת רוצה גם שאני אדבר איתך, מה שאני מדבר איתך. Okay. כאלוהים, את בוחרת את זה עכשיו. אז למזלך הגדול, את כבר אלוהים, בסדר? Okay. עכשיו, את אומרת, אבל אני לא חווה את זה, אני לא רואה את זה. נכון? את רוצה ללכת ברחוב ולדעת שאת באמת מחליטה מה קורה מסביב. נכון? לא עד כדי כך. התחלנו? לא. מה זה לא עד כדי כך? למה לא? למה לא? אלוהים, את רוצה להיות בחוויה של אלוהים. נגיד שעכשיו אלוהים מסתכל על הרחוב, מה עבורו האנשים זה? מה הוא אומר? זה אני מוזיז אותם, נכון? כן, אוקיי. אז זה החוויה. מה, את רוצה להתחיל לצמצם? בסדר, כן. את צריכה להגיע למצב שכשאת רואה את השם מזורך את הבוקר, את אומרת, זה אני עושה את זה. בסדר? הכל זה את עושה. כן. עושה, עשי, תעשי, כל מה שקורה זה רצונך, נכון? כן. עכשיו, איך מגיעים לחוויה הזאת? עכשיו, למה את לא חווה את זה? מי אחראי לכל החוויות שלך? האני שלך. אוקיי, שאת אומרת אני, את מתכוונת לעצמך, ליעל, אוקיי? מתכוונת לעצמך, זאת אני. והחוויות שלך הן לפי מי שאת חושבת שאת. אומרת, אם את, שאת אומרת אני, את מתכוונת לגוף הזה, אז את אומרת, הגוף הזה הוא מוגבל, הוא לא יכול לעשות הכל, הוא לא שולט במה שקורה שם, הוא שום דבר. אז זה מה שאת חווה, את חווה חיים מזופתים. אני לא יכולה לעשות, אני מוגבלת, אני צריכה לאכול וכו' וכו'. אבל אם כשתגידי אני, תתכווני למישהו אחר, אז תחווי את המישהו האחר. מה הבנת כאן? איך אני מסתכלת על הדברים? על מה בדיוק? כרגע אני רואה את עצמי מוגבלת בתוך גוף, אז אני לא יכולה לחוות שאני הכל שאני... כי כשאת אומרת אני, את מתכוונת לגוף לצורך העניין. כשאת אומרת אני, את לא מתכוונת לשכן, את מתכוונת לגוף, נכון? לכן כל זמן שאת, כשאת אומרת אני, כל זמן שבחוויה של האני שלך, את תחווי רק את הגוף, כאילו שתגיד אני תתכווני לגוף, אז את תתקעי איתו, בסדר? והגוף הזה הוא לא מציאה גדולה, זאת אומרת, הוא לא באמת, מה הוא יכול לעשות? לא הרבה. מה יש לו? לא הרבה. מה הוא בכלל? כלום. מה הוא כבר השיג בחייו? לא משהו רציני. ומזדקן. כן, נכון. ואז זורקים ומביאים חדש וכו'. עכשיו, הרעיון הוא שאת יכולה, נגיד, להביא את עצמך למצב שכשתגידי אני, את תחווי את הראשון, את מה שעומד מאחורי מי שאת. את המציאות. את מבינה? עכשיו, האם את מבינה שזה בעצם אותו אוקיינוס שעליו מדובר? כן, הייתי רוצה. לא, את מבינה שעל מה מדובר, על מה אנחנו דברים, זה לא רחוק ממך כל כך. כאילו, זה משהו בתוכך, שכשתגידי אני, שאת תחווי משהו אחר. שאת לא תחווי רק אני... מה שמוגבל. כן, אני זה הכל. אבל, אוקיי, עכשיו, ואז זה משנה לך את החוויה. אני מפעילה את הכל, אני הראשונה, אני ה... עכשיו, למזלך, את כבר כזאת, כי את כבר גם הראשונה, ועכשיו אנחנו רוצים לגרום לך לחוות. עכשיו, איך אפשר לגרום לדבר הזה לקרות? רק בדרך אחת ויחידה. אחת, אין טריק אחר, על ידי בירור האמת. אוקיי? אם את תהיה נחושה, וזה לא, וכאילו אין פה אפשרות לטעות, זאת אומרת, אם את עושה את זה, זה עובד לך. אם את נחושה ב-100%, אני רוצה לדעת מי אני. אוקיי? לא להגיד, אני רוצה לגלות שאני אלוהים, כי זה לא יעבוד לך.
אני חייבת להבין מי אני. שאני אומרת, אני חייבת להבין מי זה, מה זה. אוקיי? ונתחיל להתבונן פנימה. למה אני רוצה, למה אני חושבת, מי חושב, מה חושב, איך חושב, מי גורם לי לחשוב, מי מביא לי את המחשבות, מי גורם לי להיות קיימת. את תגלי שיש משהו שעושה את הכל דרכך. משהו. ואז בשלב הראשון, יש פה כמה שלבים, את חייבת להבין, זה שלבים. בשלב הראשון, עכשיו שאת אומרת אני הלכתי, את מתכוונת אני הלכתי. בסדר? את אומרת אני רציתי, אני רציתי. כאילו לא, הגוף הזה רצה וזהו, את לא, את לא, אין לך, אין לך הרבה מעבר בחוויה. אבל אם את תחקרי רגע, מה זה אני רציתי? מי, מה, איך, איך אני רציתי? למה רציתי? מי גרם לי להיות לרצות? ומי גורם לי להיות קיימת? מה זה אני? שתגידי אני רציתי, זה יביא אותך למצב שתגידי אני רציתי. את קודם כל תחווי שזה אלוהים עושה אותך, עושה את הרצון שלך, מחבר ביניהם. אוקיי? את קודם כל תהיה שקופה כאילו, בסדר? אבל איך אני אחווה את זה? אני שואלת את השאלות. על ידי ההבנה, על ידי ההבנה. אני מסביר לך עוד פעם. אם תביני שזה באמת ככה, את תחווי את זה ככה. אם תאמיני שזה ככה, את לא תחווי את זה ככה. אבל אם תביני... אבל איך אני אגיע להבנה הזאת? על ידי שתבררי. רגע, עכשיו שנייה, אחר כך, מה שקורה אחר כך? אמרתי, אני אומר את זה עוד פעם. את קודם כל תביני שזה קורה דרכך, אחר כך את תעלמי לגמרי ואת תפכי להיות הראשון. בסדר? עכשיו, איך עושים? בפשיטות. בואי נגיד ניקח דוגמה למשהו ספציפי וננסה לשנה לך בו את החוויה. אוקיי, בסדר? אני יושבת כאן. תגיד, אני עכשיו יושבת כאן. אני יש לך עכשיו מחשבות בראש. אוקיי, מה זה המחשבות? מה את מרגישה? את מרגישה שעכשיו את יושבת כאן, נכון? כאילו, יש לך איזה מחשבה, איזה רצון. בואי נגיד מה שאמרת לי קודם. אני רוצה לצאת מהחווה של הבאר ולעבור לחווה של האוקיינוס, אוקיי? מה, מאיפה המחשבה זה מגיע? לא, כי אני רוצה, כי יושבת זה כאילו סתם קורה מסביבך. אני כאילו רוצה משהו שבחוויה שלך, את חובה, אני רוצה לצאת מחוויית הבאר ולעבור לחוויות האוקיינוס, נכון? אוקיי. בואי ננסה לחוות את זה, את החוויה עצמה, זה חוויה מצומצמת, זה חוויה מוגבלת, נכון? כן. זה חוויה של כלא, אני מרגישה בבאר, אני רוצה לחוות אוקיינוס. כן. עכשיו, בואי ננסה את החוויה הזאת לשנות אותה על ידי התבוננות לתוכה. בסדר? אוקיי. אוקיי, אז אני רוצה, אבל אין פה אפשרות להתחמק. אני שואל אותך שאלות, חייבת לתת תשובות. אין לא יודעת, לא זוכרת, לא ברור לי, אין דבר. אוקיי. צריך להבין תשובות. עכשיו, אני חובה שאני נמצאת בבאר, ואני חובה שאני רוצה לצאת לאוקיינוס, שיש אוקיינוס שרוצה לצאת אליו, נכון? כן. עכשיו, בוא נשאל שאלה, אני חובה... רגע, סליחה, חובה של האוקיינוס זה בגלל שאנשים סיפרו לי. לא משנה, מה זה משנה? לא משנה, כרגע את חובה את זה. שנייה, רגע, שנייה, כרגע את חובה את זה. כן. אבל דרך אגב, אם את מצליחה להבין אותם, זאת אומרת שבתוכך יש משהו שמסכים איתם קצת. כי אם בכלל לא היית מסכימה איתה, אם זה בכלל לא היה נכון, לא היית מבינה אותם. בסדר? משהו עוד מבינה, יש משהו מה שהם אומרים. בסדר, תסתכלי. שאת חובה, את חובה צמצום. עכשיו בואי נעשה הפוך. תני לי, את מסיפרת בהתחלה כמה טוב לך, בלה בלה בלה. לא שטוב לי, שאני חיה בהרמוניה עם כל הסביבה. כן, כן, כן. אבל אז את אומרת, אבל אני רוצה להיות אלוהים, להרגיש שאני כל יכול, נכון? נכון או לא נכון? כן. נכון, זה חייב להיות מוחלט. עכשיו, תני לי דוגמה למקום בחיים שאת חובה שאת לא כל יכולה. אל תתאפי את זה, תגידי, כן, יש לי הרמוניה, אני לא צריכה לעבוד, בלה בלה. זה לא. תני לי דוגמה לדבר, זאת אומרת, הנה, אני לא יכולה לעשות את זה. אני רוצה להיות יכולה לעשות את זה. לא חסר, רק תהיה כאילו טיפה כנות, זה לא מורכב כל כך. דוגמה למשהו שאני לא יכולה לעשות? אבל אני לא מנסה לעשות. אבל תראי, אם לא, אבל את רוצה לעשות, אם לא היית רוצה לשנות את המצב שלך בשום דרך, לא היית באה אליי בכלל, נכון? כן. את באה כי טוב לך, אבל את רוצה משהו מעבר. אז איפה את מרגישה מוגבלת? איפה החיסרון? בחוויות הפנימיות שלך. לא, דוגמה, תני דוגמה, בואי ניקח דוגמה. יודע, אנשים מספרים לי שהם חווים דברים, ואני לא, וזה מציק לי. הבנתי. אוקיי, עכשיו, את לא חווה דברים מסוימים, את רוצה לחוות עוד דברים. עכשיו, מה אחראי לחוויה שלך? מה גורם לכך שהם יחוו ואת לא תחווי? בוא נשאל לגבייך, את לא חווה התחדשות, נגיד. את רוצה התחדשות בעצם.
את רוצה כל יום לקום לעולם חדש, לא? את אומרת, מה, כל כך הרבה זמן לחיות באותו עולם? בוא נחליף, נכון? אי אפשר להחליף, אה? אז, אבל אפשר. את אומרת, אני רוצה אחד חדש. התחלצות. כן, כן. רבי נחמן אומר, מי שרוצה כל רגע להיות בעולם חדש, חייב לקבל שכל של ארץ ישראל, להבין שזה אחד וזה מתחדש, אז אתה... אם את באמת, היא מבינה שזה מתחדש כל הזמן, אז היא תחופה שזה מתחדש כל הזמן. אם את חושבת שהחדר הזה, הוא קיים פה עכשיו, כהמשך של הרגע הקודם, אז את חובה, אז את חובה שאת זקנה, את חובה, אני כבר ממשיכה, זה ממשיך. אבל אם היית מבינה, רגע, אבל החדר הזה עכשיו נוצר, אז היא תחובה שהוא עכשיו נוצר. זה לפי מה שאת מבינה. אוקיי, עכשיו אני רוצה שניקח חוויה אחת שלך, של מגבלה. את מרגישה שאת מוגבלת במה? ואל תספרי לי שהכל טוב. כי אם הכל היה טוב לא יתבע. מה שאת מוגבלת? אני רוצה משהו, מה את רוצה ושאין לך אותו? דוגמה. תראי, אם אין שום דבר שאת רוצה, אז לא היית בא. מסכימה איתי? אז אני אומר לך, אני רוצה את ה... כן, אבל מה זה אומר? לא, אבל את אומרת, אני רוצה את החוויה, אבל מה את רוצה שיקרה? מה? אני בעצמי לא יודע. אז בואי ננסה להבין, רגע, חכי. ויש כאן מישהו שעובד עליי. אז מה, את רוצה להבין אם יש אוקיינוס או לא? זה מה שאת רוצה להבין. יש משהו פנימי יותר. אם יש שיש חוויה מאוד גדולה, שאני לא חוויתי אותה אף פעם, ואנשים קראתי עליהם וסיפרו לי, ואני אין לי את זה. אני לא יודע אם זה נכון או לא נכון אפילו. אני אומר שזה נכון, אני לא חושב שהם הבינו את עצמם, אבל אני אומר שזה נכון. עכשיו תסתכלי משהו מסוים, אוקיי? שאת בסופו של תהליך עדיין תמשיך ללכת ברחוב, בסדר? אבל השאלה היא, ואם לא תלכי ברחוב, אז תלכי במקום אחר, זה לא משנה, נגיד שבסופו של תהליך תהיה בחלל הכי שעון. אז תראי כוכבים, במקום לראות אנשים, בתים, תראי כוכבים, זה לא משנה, זה אותו דבר. לא משנה איפה תהיה, עכשיו. השאלה היא, אנחנו רוצים לשנות את החוויה שאת חובה את ה... את ה את כאילו יש לך, את בן אדם, את, יש לך חושים, מקבלת מידע, את חובה קיר, ארון, בסדר? את עכשיו רוצה לחוות את זה אחרת. עכשיו, כדי לחוות את זה אחרת, את חייבת לדעת משהו חדש על זה. לדעת משהו חדש על זה. מה זאת אומרת? נגיד שעכשיו היה פה, פסל, בסדר? את עוברת כל יום, את רואה את הפסל, את חובה פסל. אם פתאום אני אספר לך, את יודעת, הפסל הזה הוא רובוט מתוחכם שצופה עתידות. אז שאת תעברי לידו, זה אותו פסל, אבל את תחווי אותו אחרת. אותו פסל, למה? כי את יודעת לעבוד משהו. ואם פתאום יספרו לך, הפסל הזה שחשב שהוא כל כך חכם, נגיד עכשיו בן תורה בן אדם, את אומרת איזה חכם או איזה חכם, יגידו לך, זה בכלל רובוט. זה לא, תחווי אותו אחרת. את אותו אחד, את תחווי אותו אחרת. זה מה שאני אומר, זה שאת צריכה לנסות להבין את מה שקורה סביבך. מה זה נקרא? העולם הוא חי. בוא אני כבר אקדם אותך, מה זה החוויה? תקשיבי, איך אני חווה, בסדר? העולם הוא חי. מה הכוונה העולם חי? בחיצוני, העולם נראה די מת. בסדר? הכל כזה קיים, הכל ממשיך, מהקודם, זה לא משתנה הרבה, כדור הארץ נשאר אותו כדור הארץ, הכל סטטי. בני אדם זזים מפה לשם, בסדר, עושים עוד בית, פחות בית, כאילו זה לא... מה הולך כאן? שום דבר בסוף מתים וזה לא רציני. אבל יש, בוא אני כבר אביא אותך לחוויה, בסדר, אני כאילו אסביר לך כבר את זה ותראי אם את מצליחה להתחבר לזה. יש דבר אחד יפה בכל העולם הזה, רק דבר אחד. מה יפה? החיבור של היש והאין, בסדר? מה זה נקרא יפה? אם עכשיו הייתי מראה לך קסם, הייתי אומרת וואו, נכון? אחת מהסיבות שאת נהנית בהרצאות זה כי את חווה, איך הוא חשב על זה, נכון? יש לך תמיד את ה, איזה יפה, איך זה התהפך, נכון? כן. עכשיו תסתכלי, הוואו, התחושה של ההתלהבות זה מההתחדשות השכלית, איך זה יכול להיות, הנה קסם, איזה פלא, נכון? עכשיו תסתכלי, יש, עכשיו, אם נגיד אני אעשה לך קסם, את תתלהבי, נגיד אני אעשה לך, אופ, הנה חתול, אופ, התלהב, בסדר? אבל אם את תראי את זה מהפעם, זה כבר... עכשיו תסתכלי, יש? למה? כי זה כבר לא מאתגר אותך. כאילו הבנו שאפשר, בסדר, זה לא... את אומרת, טוב, הוא מרמה אותי וזה, והוא עושה חתול מהשרוול, וכאילו הבנו, זה לא. עכשיו תסתכלי. יש אבל קסם אחד שהוא תמיד קיים. שהוא תמיד קיים. את רואה נגיד פה קיר? את רואה פה קיר. קיר, מה את רואה מעבר לקיר? את חובה, קיר מת. בלוקים, שמו קיר, אין פה שום דבר מעבר, זה בית קברות גדול, יש פה קירות, זה, נכון? עכשיו,
עכשיו, לעומת זאת, את יכולה לחוות את זה אחרת. אני נגיד, לא רואה פה קיר כשאני חושב על זה. מה אני רואה? אני רואה משהו שעכשיו נוצר. אני כאילו רואה כלום בצורת קיר. עכשיו נוצר קיר, עכשיו נוצר השיחה, עכשיו נוצרתי אני, עכשיו נוצר הזיכרון שלי. הזיכרון שלי, התחושת העתיד שלי, הידע שלי, הכל נוצר עכשיו, הכל, כל רגע חדש. עכשיו, זה קסם שהוא לא נגמר. עכשיו, ובמקרה, הקסם הזה הוא גם לטובתך. מה זאת אומרת לטובתך? כי אם את נזכרת בזה, זה גם כל פעם הופך אותך לאלוהים. למה זה הופך אותך לאלוהים? כי אם את נזכרת שהכל נוצר בכל רגע מחדש, אז זה אומר שלפני שנייה היית אלוהים, ועכשיו את יעל, לפני שנייה היית אלוהים, עכשיו את יעל, נכון? אתה מבינה? כאילו, אם את מבחינתך, את המשך של הקודם, אז את סתם בן אדם. אבל אם את אומרת, אני לפני פחות מרגע אחד, הייתי אלוהים, הראשון. ופתאום הפכתי להיות בן אדם. עכשיו אני אלוהים, זה בן אדם, אלוהים, בן אדם. כזה במהירות, כל הזמן. אז את כל הזמן מחוברת לחוויה שזה גם השלם, וגם הצמצום. אני לפני אלפית השנייה הייתי אלוהים, ועכשיו שמתי את עצמי בגוף, שמתי את עצמי בחדר, שמתי קירות, שמתי זה, ואני מדבר איתך, וזה כל פעם קורה מחדש. עכשיו, זה חוויה אחרת לגמרי, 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 אוקיי? עכשיו, איך אני הגעתי לחוויה הזאת? עכשיו, וזה חוויה קטנה. עכשיו, שנייה, זה החוויה הבסיסית. הבסיסית הראשונה שצריך להבין אותה. אם תהיה לך את החוויה הזאת, יהיה לך עוד הרבה חוויות נוספות. מה לדוגמה? כל פעם שתשמעי שני אנשים מדברים או תראי משהו, התמיד זה יזכיר לך את זה, את החוויה שהכל אחד, את החוויה שזה היש והם מתחברים כל הזמן. עכשיו, איך זה עובד? אמר ממני פשוט. קודם כל הבנתי שזה אחד. אחר כך מה שקרה זה שכל פעם שאני שומע משהו, זה מזכיר לי, הוא אמר את זה ואת זה, כי ככה יש כאילו איזה תהליך מחשבתי, כי זה אחד, כי זה אחד, כי זה אחד. אתה מבינה? אז אתה כל פעם חווה התחדשות. יש לך מלא דברים, אין סוף דברים. אתה כל פעם מגלה דבר חדש על העולם. אתה מוזיז את העכבר של המחשב, הנה, קיבלתי הבנה. אתה עושה זה, הנה, קיבלתי משהו. כל פעולה, לא משנה, כל דבר, אתה מבין מזה משהו. מה המשמעות של הדבר? מה זה אומר? מה הולך מאחורה? אבל זה כמו שיש פה המציאות הזו, זה כמו תיאטרון, ויש מאחוריו עוד עולם, בסדר? והעולם הזה הוא השתקפות של העולם שמאחורה. עכשיו, כדי שאת תחווי את הקיר הזה אחרת, את חייבת לדעת מה יש מאחורה. פעם אחת את צריכה לראות, הנה, עכשיו ראיתי מה יש מאחורה. עכשיו, כל מה שתראי, זה תמיד יזכיר לך את מה שיש מאחורה. כי אם פעם אחת תראי את הבימאי, אז כל מה שתראי יזכיר לך את הבימאי. או יזכיר, עכשיו אני מבינה, כאילו, למדתי עוד דבר על עצמי, עוד דבר על עצמי, אני מבינה. עכשיו, איך מגיעים לזה? על ידי התבוננות. עכשיו, תביני, זה שינוי, החוויה הזאת משתנה לא קצת, זה משנה לך את כל החוויה. זה לא שאת תהיה אותו אחד, אבל עם עוד חוויה. כל אלה שפגשת אותם, הם אותו אחד עם עוד חוויה, בסדר? עד זה הורה, עכשיו הוא משהו אחר. פה מדובר על חוויה שמשנה לך את החוויה של הזמן ושל המקום. מה הכוונה? שכשאת רואה מולך מקום, נראה לך גדול דוגמה, תחווי אותו אחרת, זה משנה לך את כל החוויות. עכשיו, איך משנים את כל החוויות? אבל זה את הכל. את היום נשואה עם ילדים, נכון? ברגע שהחוויה הזאת תיכנס לתוכך, את גם נשואה עם ילדים פה בכדור הארץ, אבל בחוויה את לא נשואה עם ילדים. זה כמו שיש קיר, אז יש יעל שנמצאת נשואה עם ילדים, אבל אני עצמי, אני בכלל נמצאת בעולמות, במשהו אחר. זה כאילו משנה לך את כל החוויות. לא, שתביני, זה לא חוויה קטנה של טוב, אני גם. לא, לא, זה כאילו, זה חוויה, את כאילו פחות כבר מזדהה עם הגוף, צורה, מקצוע, זה לא סתם, זה... אז יש, כמו שיש קיר, יש גם אותי, כאילו את הגוף, אבל זה לא אני, כאילו, אני משהו מעבר. היום למשל, כן. נגיד, שבישלתי, היו שם גזרים, אז אני רואה את הגזר, אחד קטן, אחד גדול, אחד זה... ופתאום זה עדיין לי כאילו פלש, שככה בני אדם, אחד כזה, אחד כזה, לדברים, להבנות כאלה אתה מתכוון? תארי לעצמך שכל יום היה לך 100,000 הבנות כאלה. כן, אבל זה לא בא ממני, פתאום זה קרה. נכון, אבל למה? כי צורת ההסתכלות שלך על העולם משתנה. אני מדבר על הבנות כאלה, אבל לא בעומק כזה, על עומק פי מיליון, בסדר? אבל זה הכוונה, שכל דבר, הנה,
פתאום הבנתי משהו, הבנתי עוד משהו, הבנתי כל דבר, כי כל דבר הוא השתקפות של תהליך אחר. כן, אבל זה לא אני עשיתי, פתאום זה קרה. אני אתן לך דוגמה שנייה, אתן לך דוגמה, סתם דוגמה. את נגיד קילפת גזרים. כן. כן, אבל את הבאת עצמך למצב שזה יקרד לך. אז עובדה שזה לא קרה לך שלשום. לא, כן, עובדה ששלשום זה לא קרה לך. שאת שילית משהו בתוכך, אז פתאום את ראית, את פתאום חווית משהו חדש. אני אתן לך דוגמה. אני עכשיו את מקלפת גזרים, את אומרת, אה, תראה גזרים שונים, זה כמו בני אדם, אוקיי? עכשיו, אני דוגמה, נגיד הייתי חווה את זה קצת אחרת. מה הייתי חווה? זה אותו גזר. זה כולם אותו גזר, אבל הלבושים שונים. ומה מלובש בזה? בזה מלובש השכל, שלמרות שאת רואה פה, אני, הוא, אבל זה אחד. עכשיו, אז את חווה פה חוויה עוצמתית, את חווה, הנה, המהות היא גזר. הלבוש החיצוני הוא הצורה של הגזר. עכשיו, אם את מתבוננת בזה, את חווה שאת אלוהים. כי את אומרת, כן, זה הזכיר לי שהצורות החיצוניות, הם עדיין אני נשארת הראשון. מה הבן ממני? וזה הדבר הזה 100,000 פעם ביום. כל כמה דקות יש לך אחד כזה חדש. ובין לבין את נחה ונהנית, ואז זה עוד אחד. שכל הגזרים, המהות שלהם היא אחת. למרות שהם נראים שונים, אבל המהות, זה גזר, זה האלוהים. זה אותו אחד. כן, זה הראשון, הראשון. האחד. והלבושים הם חוצנים. אז אני צריכה לעשות משהו. את צריכה, אני מסביר לך. תראי, הגזר הזה כבר היה קיים קודם. את עשית את הפעולה הזאת כבר 100 פעם קודם, אוקיי? נכון. אבל את לא חווית את זה אף פעם ככה. נכון. כשאת, אני אתן לך דוגמה, כשאת מסתכלת נגיד לשם ולשם, את חווה שני מקומות שונים. כן. את לא מבינה שזה באותו מקום. אבל אם זה רק לבושים שונים, אז כל המקום כולו הוא לבוש של דבר אחד, אז הוא באותו מקום. קשה לך אולי להבין את זה, אבל את מבינה כאילו אני קצת? אני יכולה להבין קצת, כי דיברת על זה הרבה. ברור, מאוד. ברור, אבל זה אותו, אבל תבין, זה עוד פעם פנימיות על פנימיות, כאילו, כי אם את חובה... אבל אני לא חובה את זה, אני יכולה אולי לדעת... כי את לא רגילה להתבונן על זה. ההתבוננות. מה עומד מאחורי כל דבר? אבל אתה, כן. זהו, אתה אומר להיות אמיתיים. מה הכוונה אני... להיות אמיתיים? הכוונה היא בשביל... תן לי את החוויה הזאת, אז איך אני יכולה להתכוון אליה? את לא אמורה להתכוון אליה, תמיד מסביר לך. את אמורה... נגיד כל דבר שקורה, למה זה קורה, מה זה מרמז, מה זה אומר לי, מה המשמעות של זה. אבל זה לא אומר לי שהמקום הזה במקום הזה הם אחד. אני לא אמרתי לך שתגידי שהם אחד. כל דבר שקורה לך, דוגמה, את תראי, בכל תהליך יש בו שכל. יש סיבה למה הוא ככה ולא אחרת. כל דבר, את נגיד, יש סיבה למה עושים ככה ולא עושים ככה, נגיד שני אנשים מדברים, למה הוא אומר ככה והוא אומר ככה, מה הסיבה? אם את תפעילי את המוח שלך, מה הסיבה שהוא אומר ככה ומה הסיבה שהוא אומר אחרת, בסוף תראי שיש פה דבר יפהפה, שיש פה קסם. איך יכול להיות שאת תראי דבר אחד שופך לשניים? זה הקסם הכי גדול. שהוא גם קסם, שהוא גם יפה, אבל הוא גם, והוא גם גורם לך להיעלם לגמרי, כי כשאת נזכרת בזה שהכל אחד הצוג של נעלמת, וגם כשאת כאילו חוזרת, אז את כאילו נשארת גם אלוהים, כי אני יודעת כן, אבל לפני שנייה הייתי באחד. עכשיו, אבל פשוט צריך להתבונן פנימה על ה... תראי, המציאות היא אותה מציאות, אוקיי? המציאות היא אותה מציאות, אבל להתבונן על הדברים. אני אתן לך דוגמה, נגיד שעכשיו את מדליקה את הגז ואת מבשלת, אוקיי? עכשיו זה, עכשיו מה את חובה? את חובה אש שמחממת, נכון? נכון. זה חוויה, ואת גם כל פעם חובה אותו עוד פעם, עוד פעם, עוד פעם, זה מדכא, זה כאילו... כאילו מה, אני גם... כאילו מה יש פה? כאילו כל פעם אותו דבר, כאילו מה, אי אפשר משהו חדש, כאילו מה, זה, הדלקתי את הגז, עוד פעם, עוד פעם, כאילו, זה משעמם, זה הכלא. כאילו אין פה שום דבר חי, כאילו זה גם חוזר על עצמו. עכשיו, קחי תרגיל לדוגמה, אוקיי? את עכשיו מדליקה את הגז. את לוחצת ונדלק אש, ואת שמה עליה, נגיד, סיר, וזה מחמם. עכשיו, תשאלי את עצמך, מה קורה כאן בעצם? עכשיו, אני רואה, 1,000 פעם כבר הייתי אש שמחממת. עכשיו, שאני אצלך, למה אש מחממת? מה גורם לה לחמם? עכשיו, זה לא מורכב, אבל תתרכזי איתי, תעשי את זה, תחווי את זה. אם תגידי, אני מוכרחת להבין למה האש מחממת את הסיר, את תקבלי שכל, ואת פתאום תראי שזה בכלל נוצר מכלום, ואז את תחווי את זה.
לא, אל תזה, אל תזה. אני אומר לך, הנה דוגמה, הנה דוגמה. את רוצה להגיע למצב שכשתראי קיר תחווי משהו חדש, נכון? את רוצה להגיע למצב שכשתראי אש שורפת את המים, מחממת את המים, שתחווי את זה אחרת, שלא תחווי את זה אש שורפת, תחווי משהו נוסף, נכון? אז רגע, מדליקה את הגז, אני רואה אש, והאש אני רואה שהיא מחממת את זה. אני נותן לך דוגמה, עכשיו נגיד, ניקח אש ונשים נייר. את בטוחה ב-100% שזה הולך להישרף, נכון? אז זה דיכאון. כי את מבחינתי חיה בעולם קבוע, שהכל בו קבוע, שהאש תמיד שורפת, אז זה לא מעניין. אני לדוגמה, רגע, אולי פתאום עכשיו זה יתהפך. כי זה באמת יכול להתהפך, מה אתה יודע? עכשיו, איך אני הגעתי לחוויה כזאת, שכשאני רואה אש ורואה נייר, אני לא בטוח אם זה יישרף. בדרך כלל בעולם שאני חי בו זה נשרף. לא סגור על זה יישרף, אולי פתאום זה ישתנה. אז אני כל פעם חווה, תראה חדש, הנה גם עכשיו נשרף, גם עכשיו נשרף, הנה, עכשיו נוצר חדש. למה אני חווה את זה ככה? כי אני שאלתי את עצמי, למה אני שורף את הנייר? אז גיליתי, עכשיו, מה ישאלו? מה זאת אומרת? חמצן, חנקן, פחמן, כל הדברים האלה. אבל אם אתה מתבונן קצת פנימה, רגע, אבל מה גורם לזה להיות ככה? למה זה ככה? אם אתה מתבונן בזה פנימה, אז אתה מגלה שיש משהו שבכל רגע עושה שזה יקרה. אז אם אתה זקן, שאתה חושב שזה המשך של הקודם, אז זה אותה רגיל שהאש שורפת, אז זה לא מחדש לך שום דבר, הנה אש שורפת, מה זה אומר? זה לא אומר כלום, זה כל פעם אותו דבר. אז אני כל יום באותו בית, כל יום באותו מקום, זה לא אומר כלום. אבל אם אתה שואל, רגע, אני אתן לך דוגמה, נגיד שעכשיו את נגיד חוזרת הביתה, אוקיי? ואת רואה מולך בניין, את נכנסת לבניין. כן. עכשיו, את חובה, בניין, הייתי פה כבר 1,000 פעם, 100,000 פעם, נכון? עכשיו, שאני אתן לך שאלה, הבניין הזה עכשיו יש פה בניין. למה יש פה עכשיו בניין? עכשיו, תקשיבי, אני אומר לך מה לעשות. זה... ואם תעשי את תגיעי לזה, שלא תגידי שלא אמרו לך. כאילו, הנה, את אומרת, את אומרת, אני מרגישה שאני מבאר, אני רוצה לחוות אוקיינוס, נכון? האוקיינוס זה החוויה האלוהית, האינסופית. עכשיו, אני אומר לך, מה לעשות? את נכנסת לבניין, רב בניין. שאני את עצמך, למה יש פה עכשיו בניין? אני מבטיח לך, שאם תביני למה יש פה עכשיו בניין, את תגלי שאת אלוהים, את תגלי שאת אלוהים. אבל איך אני אבין למה יש פה בניין? על ידי שלא תהיי... על ידי שלא תשאלי שאלות לא נכונות. תקשיבי שנייה, קודם כל תביני מה אני אומר. אני אומר לך שאם את תשאלי לצליח למה עכשיו יש פה בניין, למה? ותכף אני אשאל אותך, תכף נעשה את זה, אוקיי? אבל אם תשאלי לצליח, למה יש פה עכשיו בניין? למה יש הזאת עכשיו שורפת? למה היא שורפת? למה עכשיו כואב לי הרגל? למה עכשיו האוזן שלי אדומה? לא יודע מה, כאילו שאלות. את תחווי את זה אחרת, את תגלי משהו, את פתאום תראי עוד עולם מאחורה, זה כמו זה כמו נגיד התיאטרון מובות, ואת אומרת, אבל למה המובה הזאת זזה ככה? למה זזה ככה? עד שאת רואה את הבימיים. רגע, רגע, ואז את אומרת, אבל למה הבימיים עושה ככה? ולמה הבימיים עושה ככה? עד שאת גם מבינה אותו. ואז כל מה שקורה, את פתאום מבינה את הבימיים, אז את חיה בעולם נוסף. את חיה בעולם, אבל את חווה עוד עולם מאחורה. אז בהתחלה אני שאלתי ככה, ואז באמת הראיתי שזה לא אני, יש מישהו. עוד פעם התחלנו את זה, את תמיד חוזרת לי על מה ששמעת בזה. שאני שואלת לך למה יש בניין, מה קשור למה אני עושה או לא עושה? מה זה קשור בכלל? שמישהו גרם לכך שאני אביא את הבניין, שאני אראה. לא, אני שואל שאלה אחרת. יש פה קיר? אני רואה קיר. בואי נדמיין את הבניין שאת נכנסת אליו. אוקיי, את עכשיו נכנסת, את עומדת בפתח של הבניין. אוקיי. מה זה בניין? בניין זה אבנים, עוד שעומדים. למה יש שם בניין עכשיו? מבחינתך, מה שאת אומרת, יש פה בניין. היה. תתרכזי. תעני לי למה שאני שואל. את לא, אחר כך, כשתשמיע, תראי שלא ענית למה שאני שואל. יש פה בניין. את עכשיו עומדת בפתח של בניין. כן. למה יש פה עכשיו בניין? לא למה את חושבת שיש בניין. אני לא שואל למה את חושבת שיש בניין. אני אומר, יש בניין. למה הוא נמצא פה? כי... מישהו הביא אותו בטח. כי הוא היה פה מאתמול, משלשום, כי לפני 37 שנה, מישהו לקח בלוקים משם, ושם פה, ושם בניין, נכון? כן. זה נקרא חוויה של אדם זקן. שהוא אומר, זה המשך של... זה כבר 37 שנה נמצא פה. אני כבר חנוק, לא רוצה, רוצה אחד חדש. עכשיו אני אומר לך... זה נקרא חוויית זמן. זה נקרא חוויית הזמן. כן. זה המשך של הקודם. הבניין עכשיו נמצא פה, כי הוא היה פה אתמול, כי הוא היה פה שלשום, כי הוא היה פה לפני שלשום. כי, ולפני 58 שנה, מישהו גם הביא אותו, עשה בלוק וזה, וסידר. זה נקרא חוויית זמן, חוויית מוות, שאתה כאילו
רצוף. אין לך את היצירה. את לא, את לא חובה שזה הנה עולם חדש עכשיו אני נכנסת, אוקיי? עכשיו. עכשיו תסתכלי. עכשיו, כשאני שואל למה יש בניין, אני שואל אותך שאלה. נגיד עכשיו שאת עומדת בפתח של הבניין שלך, תמיד בפתח של הבניין, שאני שואל אותך, תגידי לי, הבניין הזה היה קיים אתמול? את אומרת, כן. עכשיו אני שואל אותך, הוא קיים היום? הוא קיים. כשאני אומר לך, למה הוא קיים היום? כמו מה זאת אומרת, הוא היה פה, למה שהוא לא קיים היום? היה קיים אתמול, היה קיים שלשום, נכון? עכשיו אני שואל אותך שאלה, האם זה שהבניין היה קיים אתמול, האם זה מחייב אותו להיות קיים גם היום? לא. למה לא? הכל יכול להיות. מה, שיהיה רעידת אדמה והוא ייעלם? לא, לא. בואי נגיד שאין רעידת אדמה. תסתכלי, את רואה נגיד קיר נגיד? עכשיו זה מחייב, נגיד שלא יהיה רעידת אדמה, זה מחייב שיהיה פה קיר? אני, נגיד שהייתי קוסם, אוקיי? אתה יכול לעשות ככה ולא יהיה קיר, נכון? לעשות ככה ולא יהיה בניין, לעשות ככה ולא יהיה בניין. אולי העיניים שלי לא יראו. לא, לא, נגיד שיראו, עזבי, לא, נגיד שיראו. מה שאני מנסה להגיד לך, זה שעכשיו יש פה קיר, כאילו את מבחינתך, אנחנו עכשיו נמצאים בקומה מסוימת, במקום מסוים, וזה ככה ממשיך. אבל כמה זמן אמור לקחת לאלוהים לשים אותי ואותך עכשיו בירח? שנייה. עכשיו, ואם הוא רוצה, הוא גם יכול לשים אותי ואותך בירח, ואנחנו גם לא נזכור שהיינו פה. נכון? כמה זמן לוקח, אה? כן. הוא יכול לשים אותי ואותך בירח, ולתת לנו זיכרון שאנחנו נמצאים שם כבר 30 שנה, נכון? ואת לא תדעי. כשאת נכנסת לחלום, את עכשיו בגעת, הבטוחה שאת כבר נמצאת פה, את לא אומרת, רגע, תקשיב, אני רק 5 דקות פה בחלום. את אומרת, לא, אני כבר נמצאת פה כבר הרבה זמן בחלום הזה. את אפילו לא יודעת שאת חדשה פה, מבחינתך, מה שאת אומרת? אני כבר המון זמן נמצאת פה בעולם הזה, אבל זה לא נכון, את רק 5 דקות נמצאת פה. רק לפני 2 דקות התחלת את הגעת למקום הזה, אבל בטוחה שזה כבר המשך, המשך. מה שאני בעצם בא להגיד, זה שיש פה עכשיו קיר, זה לא מחייב שבעוד רגע יהיה פה קיר. תסבירי לי את מה שהבנת. עכשיו, אם את תבין את זה באמת, את תחווי שזה כל רגע אחד חדש, ואז תשנה לך את החוויה. ואז יבואו מזה עוד הרבה חוויות נוספות. שמה שאני חווה עכשיו, זה לא מחייב שזה עוד רגע, הכל יכול להשתנות. את מבינה את זה באמת? בשכל. את מבינה שבתוך שנייה יכולים כל החוקיות של העולם להשתנות? הכל, אני לא שולטת בכלום, אז אני... לא את, החוקיות של העולם. יש עכשיו חוקיות שאומרת שרצפה עומדת ולא נופלת למטה, נכון? דוגמה. עכשיו, אבל אלוהים יכול, המציאות יכולה להחליט, טוב, נמאס לי בבני אדם בכדור הארץ, בוא נשנה להם. בוא נעשה שמעכשיו הבטון נופל והמים עולים. זה אפשר, זה לא מורכב. זה לא הרבה מאמץ. מחליטים שמעכשיו האטומים של המים עושים ככה, והאטומים של הבטון עושים אחרת, נכון? זה מורכב כל כך. אני אומרת, הכל יכול להיות, אני לא יכולה לדעת. אני שואל שלה, למה עכשיו הרצפה הזאת לא נופלת? למה עכשיו אנחנו פה ולא נופלים? אם עכשיו היינו על מים, היינו נופלים, נכון? אז למה זה לא נופל עכשיו? ככה אנחנו חווים את זה. לא, אני מבין, אבל כרגע אנחנו לא נופלים למטה, נכון? למה? מה, כי הבטון מחזיק אותנו? נגיד, הרצפה? שאת הולכת הבית, הנה בואי את הדוגמה, שאת הולכת הבית, את רואה רצפה, הנה ברור לך מה זאת אומרת, אני לרצפה, זה ברור, מה, ברור שזה מה, שאני איפול, למה שאני איפול, למה שהתקרה תיפול עליי, זה הגיוני, כאילו הגיוני לי, אז סליחה, אז ההיגיון הזה הורג אותך, מה זאת אומרת הורג אותך, הוא גורם לך לחיות שכאילו בתחושה של זקנה, זה רגיל, זה ככה זה קיים, וזה כל יום אותו אחד, וזה לא מעניין, זה לא. אני חושב שאני שואל, למה התקרה לא נופלת, למה הרצפה עומדת, למה התקרה לא נופלת? כי היא עשויה נגיד מבטון, דוגמה, אוקיי? עכשיו, אז מה אם היא עשויה מבטון? אבל למה היא לא נופלת? את חייבת להבין את זה, אל תצחקי. את רוצה לחוות אותה אחרת? אני שואל, את רוצה לחוות... האם את רוצה שבכל פעם שאת רואה תקרה מול הראש, את תחווי חוויה אחרת, או שאת רוצה לחוות שזה תקרה? את אמרת בהתחלה, אני רוצה לחוות... נכון? אז אני שואל, דואי גם תקרה. את רוצה להמשיך לחוות שזה תקרה רגילה, או רוצה לחוות משהו חדש? אוקיי, משהו חדש. אז בואי תלכי איתי, אל תת זה. התקרה, למה עכשיו התקרה למעלה? למה היא לא נופלת למטה? ברגע, אם עכשיו אני אזרוק כדור הוא ייפול, נכון? למה התקרה לא נופלת?
כי היא מחוברת לזה, לקיר נגיד, בסדר? אוקיי. בסדר, ככה היא בנויה, אבל... לא, לא, אין, אין ככה זה. את חייבת להבין למה היא לא נופלת. כי היא עשויה מחומר אחר, נכון? נכון? זה הסיבה. אז אני שואל שאלה, אז מה אם היא עשויה מחומר אחר? מה, מי החליט שהחומר הזה עכשיו יעמוד והחומר השני ייפול? אם עכשיו אני זרוק מים לתקרה, צמיד אותם לקיר, הם ייפלו, נכון? למה הבטון לא נופל? ככה מהנדסים בנו, אני יודעת, הם... לא, לא. קודם כל, אם את רוצה להתקדם לאיפשהו, אל תגלגלי אחרות על אחרים, אל תגידי מהנדסים בנו, את צריכה להבין. נגמר עידן, אני לא יודעת, זה הם יודעים, אני לא מדענית. התחילי להפעיל קצת, זה לא מורכב כל כך, להפעיל את הקודקוד, למה התקרה הזאת לא נופלת עליי? כי זה חומר אחר שהוא לא אמור ליפול, נכון? נכון? זה ההסבר. אבל למה הוא לא נופל? כי הוא מוצק. אבל למה הוא מוצק? מה גורם לחומר הזה להיות כרגע ככה? אני? ה? אני? לא יודע. אולי. אולי. אם היית מגלה שאת גורמת לזה, היית חובה אותו אחרת. לא יודע, תראה, אני גורמת לזה, גורמת לזה. אבל שנייה, למה זה ככה? אני נגיד עכשיו דוגמה, נגיד שעכשיו הבניין שאת גרה בו, נגיד שהוא היה עשוי מחול. חול, אז היית בא בבוקר, ברוח, אין בניין, נכון? עכשיו, אז למה הוא לא אף ברוח? כי עושים עם בטון, נכון? אז מה אם עושים עם בטון, אבל למה הוא לא אף ברוח? כי הבטון לא אף ברוח, אבל למה הבטון לא אף ברוח? יש חוקיות ב... למה? מה זה אומר? איזה חוקיות? למה זה ככה? לא הבנתי. אני עכשיו רואה מולי קיר, הוא לא נופל. אם זה עשוי ממים, זה היה נופל. למה? למה זה לא נופל? כי בטון לא נופל? אבל למה בטון לא נופל? זה לא קשור למהנדסים. אם בטון היה נופל, זה לא היה עוזר למהנדסים, נכון? אז הם עשו ניסיונות, עד שכאילו משהו שעומד. כן, אז, ואז הם גילו שהבטון עומד. כן. אבל למה בטון עומד? למה כרגע זה עומד? למה כרגע זה לא נופל? זה מה שאני בוחרת לראות אולי. מה זה קשור? זה כרגע עומד? כן. למה כרגע זה עומד? ככה בנו אותו. לא, בסדר, אבל אם עכשיו יבנו פה קיר מחול, זה ייפול, נכון? נכון. אבל בנו מבטון זה לא נופל. למה מבטון זה לא נופל ומחול זה כן נופל? כל חומר עושה משהו אחר. אבל, אני מסכים איתך, אבל למה החומר הזה נופל, אך לא נופל, והחומר אחר נופל? למה זה ככה? כנראה שיש... זה קשור לתודעה אולי? שיש תודעה כזאת ותודעה כזאת? לא, לא יודע. אני לא רץ לשם, אז ביתי מהתודעה. יש פה קיר. אם הוא עשוי ממים הוא נופל, אם הוא עשוי מחול הוא נופל אחרי יומיים, ואם הוא עשוי מבטון הוא נופל אחרי 300 שנה. למה זה ככה? למה הסיבה שהאטומים של החומר הזה שונים מהאטומים של החומר אחר? מה הסיבה? כי הם עשויים מאטומים אחרים. אז מה? מה זה אטומים? אנרגיה, נגיד, בסדר? המבנה של האטומים אחר. אז מה, אני מסכים איתך, אבל בסוף זה עשוי מאותו חומר, נכון? ומה עשויים האטומים כולם? כל האטומים בסוף עשויים אותו דבר, נכון? נגיד שיש אטומים של בטון, ואטומים של מים, ואטומים של חול, בסדר? אבל האטומים עצמם, מה עשויים? אלקטרונים, זה עשויים מה? בסוף זה עשויים מאותו אנרגיה, נכון? נכון? כן. אז למה האנרגיה, הזו, אם זה עשויים מאותו חומר, אז איך יכול להיות שהאטומים האלה נופלים, האטומים האלה לא נופלים? איך זה יכול להיות? כי כאן, האטומים מחוברים בצורה אחרת. האטומים בגלל החיבור שלהם? חיבור, אני לא יודעת בדיוק איך זה בנוי. אם עכשיו אנחנו נחבר, לא, אם עכשיו אנחנו נחבר את המים בצורה אחרת, הם יעמדו? אז הם יהפכו למשהו אחר. החומר עצמו לא עומד. אז המים יהפכו למשהו אחר. אם תשנה אולי את ה... את המבנה של החומר? אולי. אבל אני שואל שאלה, אם... מה גורם לחומר הזה לעמוד? למה הוא לא נופל? מי אחראי לחוקיות של העולם? את חיה בעולם של חוקיות, זה נקרא חוקי הטבע. יש פה טבע, הכל זה המשך של הקודם. אם יש קיר, אז הוא אמור להישאר פה, אלא אם כן יהיה חוק אחר שיבדל אותו. ואז כשאת חושבת ככה, אז את באמת קברות. למה באמת קברות? כי מבחינת איך כל רגע זה המשך של הקודם. אבל אני מנסה להסביר לך שזה לא ככה. אין חוקיות. את צריכה להגיע לזה. יש חוקיות? מה החוקיות? אני רואה שיש חוקיות. מה זה חוקיות? שהאבן תעמוד. אני אתן לך דוגמה, אני רוצה לתת לך דוגמה. נגיד שאני אזרוק קובייה, שיש בה שישה מספרים, יכול לצאת כל אחד מהם, נכון? כן.
עכשיו אם אני אזרוק, את אמורה להבין בזה קצת, עכשיו אם אני אזרוק קוביה, מבחינה הסתברותית יכול לצאת לי או 1 או מ-1 עד 6. עכשיו, אם אני אזרוק קוביה ו-100 פעם יצא לי רצוף 1, האם זה אומר שיש חוקיות כזאת? או שזה במקרה יצא 1? במקרה. זה לא זה שיצא לך, יכול להיות שבתוך 100 מיליון פעמים, אם עכשיו נזרוק את הקוביה 100 מיליון פעמים, אז יכול להיות שבתוך 100 יצא רצוף 100 פעמים 1. אבל האם זה הופך את זה לחוקיות? עכשיו נגיד שמישהו בא מהצד, הוא רואה, הנה 1, 1. יש חוקיות שיוצא 1. לא אין חוקיות שיוצא 1. זה כרגע ראית שזה תמיד 1, אבל אין חוקיות כזאת, זה תמיד יכול להיות בשש צורות, נכון? עכשיו, את או בני אדם רגילים שבאלף שנה האחרונות, בעשרת אלפים שנה האחרונות, במיליון שנה האחרונות, תמיד קיר עומד בכדור הארץ. זאת אומרת, יש חוקיות. על מי הביא את החוקיות הזאת? יש פה מלא מקומות, מלא זה. לפני 100 מיליון שנה, קירות נפלו, דוגמה. עכשיו, אם אתה סע לגלקסיה שמה, שמאלה, הקירות נופלים. עכשיו, את בטוחה שיש חוקיות, אבל אין חוקיות. למה את חושבת שיש חוקיות? כי את רגילה לראות שזה ככה. כל פעם שאני מדליקה את הנייר, את האש, שורף את הנייר. יש חוקיות שנייר נשרף על ידי האש. אבל האם החוקיות הזאת באמת קיימת? מה את חושבת? מה זה חוקיות? איך הגעת למסקנה שיש חוקיות? תראי, אני אשאל אותך שאלה, למה יש בניין? כשאת נכנסת לבניין, למה יש בניין? את אומרת, מה זאת אומרת? היה פה אתמול, היה פה שלשום, למה שלא היה בבניין? יש אבל עולם שמאלה, אם תסיעי קצת בגלקסיה, יש אבל שבונים בניין, אחרי יום הוא מתעייד. אותו חומרים, אותו דבר, הוא נעלם. ויש יש מקום אחר שבו אחרי שעה, ויש מקום אחר שבו לוקחים נייר, זורקים, זורקים ככה, פתאום נוצר בניין. ושלך זה לא אותו דבר. עכשיו אני שואל, למה שלך זה ככה ולא אחרת? כי נמצאת בעולם הזה, וזה מה שאני בחושים רואה, עד עכשיו זה מה שאני... לא, ברור שבחושים את רואה את הבניין. השאלה היא זה למה הוא עומד שם? למה התקרה לא נופלת? הרעיון, מה שאני מנסה להגיד, שבמציאות יש אין סוף אפשרויות. והאין סוף אפשרויות האלה קיימות כל הזמן. מה זאת אומרת? בכל רגע ורגע יש אין סוף אפשרויות מה יכול לקרות. נכון? אז מה, עכשיו, מה זה אומר, המשפט הזה? זה אומר שזה, שיש פה קיר, ברגע הבא, יש אין סוף אפשרויות מה יכול להיות פה. עכשיו, זה שאת רגילה שתמיד שיש קיר, יש אחר כך עוד פעם קיר, זה לא אומר כלום. זה שאת רגילה, שכשיש קיר, אחר כך יש עוד פעם קיר, זה לא אומר כלום. מבחינת האמת, יש אין סוף אפשרויות מה יכול לקרות לי ולך פה עוד שנייה. אנחנו יכולים פתאום להפך למפלצות, יכולים פתאום להיעלם. יכולים פתאום להיקבר, לא יודע, יכול מלא דברים, יכולים פתאום לעבור לעולם אחר. כמו עולם של חלום. כמו עולם של חלום, לא יכול שאתה בשנייה אחת אתה במקום אחר, בסיטואציה אחרת, פתאום השתנה לך, הכל השתנה. ברגע אחד, הכל נוצר עכשיו. עכשיו אני שואל, אם את מבינה שבכל רגע יש אין סוף אפשרויות, זה אומר שהרגע הזה הוא לא המשך של הרגע הקודם. מה הכוונה? זה נקרא להיות צעירה. זה נקרא להבין שזה חדש. אם את חושבת שיש בעולם שלנו רק אפשרות אחת, שקיר צריך לעמוד, ושאש צריכה לשרוף, ושמים צריכים, כשאת פתחת את הברז, מים צריכים לזרום למטה. אם ככה את חושבת, זה חשיבה מאוד קטנה, אז את רגילה שמים זורים למטה, אז את רואה, הנה מים זורים למטה, אז מה יש פה? זה אין פשוט פה שום התחדשות. אבל אם את אומרת, רגע, זה שמים זורים למטה, זה רק אופציה. יש עוד אין סוף אפשרויות מה יכול לקרות. יכולה לפתוח את הברז, זה פתאום בדיוק עכשיו אלוהים החליט שמעכשיו מים לא זורים יותר. שיצא יין. שיצא יין, שבדיוק שמים, שכשמערבבים מים עם ברזל יוצא יין. זה לא מורכב. זה, את לא רגילה לזה, כי זה לא קורה הדברים האלה. אבל בעיקרון, זה בככה זה יכול לקרות. כאילו, הכל יכול לקרות. פתאום יכולה לפתוח את הברז, יצלח משם בן אדם. פתאום. ואם זה יתחיל לקרות, המדענים יביאו הסבר למה זה קרה. אין חוקיות פה, איזה חוקיות? אז למה זה יוצא רק מים? כי עכשיו משהו גורם לזה להיות מים ולא יין. לא בגלל ששמו קודם מים.
את נגיד מבשלת, אוקיי? ואת פותחת את הסיר, את אומרת, ואת רואה שמה אוף, נגיד, את אומרת, למה יש פה אוף? כי קודם שמתי פה אוף. אבל זה לא נכון. את יכולה לשים אוף ושיצא משהו אחר. עכשיו, זה נראה לך אולי בדיוני, אבל זה באמת ככה, כי יש אין סוף אפשרויות כל רגע. זה שבכל פעם את רואה את אותו אוף, זה לא אומר שזה חייב להיות אוף. זה נקרא לא להיות זקן. אל תחשבי שזה המשך של הקודם. כן. עכשיו, אם תתבונני בזה, ותביני את זה, את תחווי את זה. אז קודם כל, את בכל רגע תראי אחד חדש. מה את מבינה? מה הבנת עד כאן? זה דורש מאמץ שכלי. את רוצה חוויה חדשה? כן. את צריכה הבנה חדשה. לא, זה מאמץ שכלי בהתחלה. זה כמו, את הרי יש לך מקצוע. את יודעת כמה אנשים מנסים להגיע לזה ולא מצליחים, כמה מאמץ שכלי זה דורש. אבל את עושה את זה בשנייה, נכון? כי את, כן. כאילו, את לא באמת מתאמצת לפתור. את כאילו, את בשביל... אבל כמה התאמצת בהתחלה? המון, נכון? פעם אחת תתאמצי, תביני, זה יהיה שלך. זהו, את לא צריכה יותר להתאמץ. פעם אחת תביני, למה יש פה בניין? הרי יכול בכל רגע להיות אין סוף אפשרויות. למה יש פה עכשיו בניין? אז איך מישהו עכשיו רוצה שיהיה פה בניין? מישהו עכשיו רוצה שיהיה בניין? מישהו עכשיו רוצה שיהיה בניין? מה זה אומר מישהו עכשיו רוצה שיהיה פה בניין? זה אומר שזה לפני שנייה היה כלום, ועכשיו זה נוצר, עכשיו זה נוצר, עכשיו זה נוצר. אז אני אלוהים שיוצרת, אני אלוהים שיוצרת, אני אלוהים שיוצרת. מבינה? את הכל משום דבר. אני יכולה כאן לראות אותם לא להיות אני. לא, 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 באופן חלקי, אני לא חושב שאת מבינה הכל. באופן חלקי מה הבנת? שאני כאילו מקובעת בראייה שלי, אני חושבת שהכל... מה שאני רואה... בחוויה שלך, לא, אתה צריך לדייק פה. את לא מקובעת בראייה, אני לא אומר לך תראי פה משהו אחר. בחוויה. אבל תביני, ההבנה שלך היא מצומצמת. את חושבת שאם כל פעם שפותחים ברז מים יוצא מים, זאת אומרת שאם אני אפתח יצא מים. איך... על סמך, מה החלטת את זה? זה נקרא שקר. תביני, שאני אומר לא לשקר זה שקר, להגיד... יש פה עכשיו מים, כי תמיד יש פה מים, זה שקר. כי זה לא נכון, אז מים תמיד יש פה מים, זה מחייב שיהיה פה מים גם עכשיו? לא. זה נקרא לשקר. אם אתה משקר, אם אתה רואה בניין, ואתה אומר, יש פה בניין, כי אתמול היה פה בניין, או שאתה מספיק טיפש, אתה אפילו לא שואל למה יש פה בניין. אז אתה אומר, אין ברור, זה מאתמול. אתה כל כך טיפש, אתה חושב, אין פה שאלה, זה מאתמול. אז אתה משקר, אז אתה מת. אתה חי בעולם של מת. אבל אם אתה אומר, רגע, אז מה אני אומר פה אתמול בניין? אבל יש אין סוף אפשרויות. עכשיו, יש את הנושא... עכשיו, זה עניין של התבוננות. יש את הסיפור של המדענים עם הסופר פוזיציה שלהם. מכירת את זה, דיברנו על זה פעם. שהכל נמצא באין סוף מקומות, ובכל פעם שאת מסתכלת זה במקום אחד. אני לא רוצה לסמוך עליהם, כי אני, מה שאני אומר, זה אפשר להבין את זה גם בלעדיהם. אבל אני אומר לה בשביל ההמחשה. וכמו שתחשבי, נגיד שעכשיו, אם נגיד תסתכלי אחורה, תראי משהו, אבל תחשבי שלפני שהסתכלת לשם, היה שם הכל. היה שם ספארי שלם, ואיך שהסתכלת, נהיה שם משהו. אתה צריך דמיון בשביל זה, לא? אבל את... לא. כן, את צריך קצת דמיון. כאילו, את צריכה לדמיין... לא, אבל השאלה מה האמת? זה לא מורכב לך, זה, את מבינה את זה, רק לא חובה את זה ביום יום, נכון? לא חובה, אני מבינה את זה. כן, אבל זה לא מורכב לדמיין את זה, מה? זה כמו הקוונטים שדיברת. אבל זה לא מורכב לדמיין את זה, כאילו זה לא דמיון בדיוני. אני אתן לך דוגמה יפה, אוקיי? יש נגיד סרט שנקרא צעצוע של סיפור, Toys Story. מה זה בסרט שם? זה סרט שכאילו מראה לך שהצעצועים, ברגע שהילד יוצא מהחדר, פתאום הצעצועים מתחילים לחיות, מדברים ביניהם, עושים דברים, פעולות וזה, ואיך שהילד חוזר לחדר, הם פתאום חוזרים, הנה רק צעצוע. יש עוד משהו יפה, סתם שאני רואה נגיד, זה נקרא showing the sheep. מה זה showing the sheep? משהו על כבשים. שהם כאילו יש להם עולם שלם, והם שומעות מוזיקה, ועושות ספורט והכל וזה, אבל איך שהבעל הבית שלהם בא, הם ישר הופכות להיות כבשים. מה שאני בא להגיד, שהעולם הוא מת רק בחוויה שלך. כן. אבל יש פה אין סוף דברים.
עכשיו, אם את רוצה להישאר בקיבעון הקטן, אז את נשארת שם. אבל אם את אומרת, לא, אני רוצה להביא... עכשיו, את אומרת, איך אני אתחבר? את שואלת, איך אני יכולה להתחבר לחוויה שזה בכל רגע אחד חדש? על ידי שאת אומרת, אני חייבת להבין מה האמת. עכשיו, עכשיו אני רוצה להגיד לכם משהו. זה אמת מאוד גדולה, בסדר? אבל יש אמיתות יותר קטנות. בכל דבר בקטן. שאת לא משקר את עצמך אפילו קצת. אם לא תשקרי את עצמך אפילו קצת בשום דבר, את בסוף לא תשקרי את עצמך עד כדי כך שכשתראי קיר, את לא תשקרי שזה המשך של הקודם. מה הבנת? תסבירי. שאם אני אוגח אמיתי, שאם אני אראה קיר, אני אראה שהוא התחדש, הוא חדש. כן, אבל לא, אמרתי משהו אחר. אמרתי, אם את לא תשקרי את עצמך בשום דבר, אף פעם, את צריכה למצוא במה אני משקר את עצמי. נגיד שאני אומרת שאני מאושרת ולא מספיק מאושרת. לא שאני מאושרת, אני יודעת שהחיים שלי עם הרמונים, זאת אומרת אין לי בעיות חיצוניות, נגיד ככה. באופן יחסי לאחרים, אבל באופן יחסי לעצמך. עכשיו, זה לא משנה, מה שאני בא לומר זה שאם את רוצה, את אמרת, אני נמצאת בבאר, אני רוצה לחוות אוקיינוס, נכון? עכשיו תסתכלי. מה זה האוקיינוס? האוקיינוס זה לא מקום, כי גם אם אני אשים אותך בחלל החיצון ותראי כוכבים, אחרי יומיים זה שעמם לך. אנחנו רוצים לשנות את החוויה של הקיר, את החוויה של שכשאת פותחת את הארון שתשני את החוויה, שכשאת מכינה אוכל שתשני, וכל מה שדיברנו עכשיו של ההתחדשות, זה חוויה מאוד קטנה, שתדעי לך. כי אחר כך תקבלי שכל, אתם תביני מלא דברים. כמו על הגזרים, את פתאום תביני, עכשיו הבנתי למה זה ככה, עכשיו הבנתי למה זה ככה. אני אתן לך דוגמה ממני, אוקיי? סתם. אתמול נגיד, אם צחצחתי שיניים, ואז פתאום קלטתי שאני לא רוצה לפתוח את הפה כדי שהקצף לא יצא החוצה. אז אני ישר אמרתי, רגע, למה אני לא רוצה לפתוח את הפה? מה זה מרמז? מה המשמעות של התהליך? יש פה תהליך. אם אתה פותח את הפה, המשחת שיניים יוצאת. אם אתה משאיר את הפה סגור, אז המשחת שיניים נשאר סגור. אז אני מתבונן, רגע, מה זה אומר? למה זה ככה? למה אני צריך להשאיר את הפה סגור? מה המשמעות של הדבר? ואז נגיד, הגעתי לאיזה הבנה שכאילו יש לך כוח מסוים בפה, שכאילו אם תפתח אותו, אז הוא כאילו יתפשט החוצה והוא יתמסמס, ואז אתה לא תוכל להשתמש בו. אתה צריך לשמור אותו על הכוח שלו. זה כאילו סוג של הקבלה ללפני בריאת העולם. אני רוצה להראות דוגמה סתם. עכשיו, מה אני בא לספר לך בזה? שבדברים קטנים את פתאום מבינה, הנה נזכרתי שזה אחד. כי כל הבנה מזכירה לך את מזכירה לך את האחדות. כאילו, פעם אחת את צריכה להבין שהכל אחד. מה זה אומר? על ידי שאת שואלת למה יש פה קיר, למה זה וזה וזה, בסוף את מבינה, וואלה, זה באמת עכשיו נוצר, זה בכלל אחד. אוקיי? מה זאת אומרת? אחד, אחד, אחד מוחלט. אני ואלוהים אחד מוחלט, אין פה, בסדר? אחד לגמרי. לא הבנת איך אני מגיע לזה, מזה שיש קיר? לא, אם את תשאלי את זה, למה יש פה קיר? למה אני קיימת? את קיימת. עד עכשיו יושבת פה, נכון? למה עכשיו את יושבת פה? אני רוצה לסיים לך, אם את תשאלי את עצמך, את בסוף תגלי שעכשיו הכל נוצר. שעכשיו הכל אחד. ואחר כך, יבואו לך מלא חוויות חדשות. אני רוצה לך דוגמה, עוד דוגמה קטנה לחוויה. סתם ממני לאחרונה. סתם משהו שתתבונני. נגיד, הייתי, היה אכבר, בסדר? על האכבר של המסך. כן. עכשיו, מה שקרה, זה שהאכבר היה מונח על ספר. ועכשיו, אם אני מוזיז את האכבר, האכבר זז על המסך. אבל אם אני מוזיז את הספר, אז האכבר זז. נכון? אבל הוא לא זז במסך. כאילו אם, נגיד זה אוקיי. נגיד זה אכבר, אם אני מוזיז אותו, הוא זז. אבל אם אני מוזיז אותו מלמטה, אז הוא זז בחיצוני, אבל הוא לא זז במסך. אז ניסיתי להבין, רגע, מה זה אומר? אז הבנתי מה זה אומר. הבנתי את אותה מה זה אומר. זה אומר שיש לך כאילו שני מקומות. כאילו, הוא זז, אבל במקום אחר הוא נשאר באותו מקום. זה כאילו עשה לי בחבר. אבל בגלל הגמגלים של למטה. כן, לא, הוא כאילו, הוא בממד אחד הוא זז, נגיד, האכבר, בממד אחד הוא זז, אבל בממד אחר הוא לא זז. כאילו, בו זמנית הוא גם זז וגם לא זז. זה כזה לי התנוצצות של הדבר. אמרתי, הנה, יש לך כאילו ריבוי מקומות. הוא גם יש לו מקום, ממד, מקום אחד, וגם מרחב מקום אחר. מה אני בא להגיד? עכשיו, זה דברים
שיש לך אין סוף כאלה, וכל דבר יש לו גם מלא משמעות עבורך, אם את מבינה מה זה אומר, שיש מקום בתוך מקום, יש לזה עוד, כל דיבור יש לזה עוד משמעות, עוד פנימיות, עוד פנימיות, עד שאת תמיד חוזרת לחוויה של האחד. אבל אני עכשיו רוצה, נגיד שעכשיו את יושבת על הכיסא. למה עכשיו את יושבת על הכיסא? כי את ישבת פה קודם, נכון? אבל למה כרגע את יושבת על הכיסא? עכשיו את יכולה גם לא לשבת על הכיסא, נכון? אז למה את יושבת עליו בכל זאת? את מבינה למה את לא מתקדמת? כי את עושה ככה. לא יודעת. לא, לא. מה זה היה הבא הזאת? לא יודעת. אני יכולה להגיד לך מישהו שיבוא אותי, אבל אני לא יודעת אם זה נכון. אז בואי נברר. בואי נעשה הפסקה ונמשיך, אוקיי? תודה. אז אנחנו המשכנו. עכשיו, איפה את רוצה שנמשיך? אמרת איפה היינו? תגידי איפה את רוצה שנמשיך. איך אני עושה את זה תכלס? לא, כי בהפסקה דיברנו, או, הנה, התחלנו עם התכלס. עכשיו אני רוצה לתפוס אותך בשקר. עכשיו בהפסקה חצי שעה דיברנו. ביבורים. את אומר, ואת שמעת מלא דברים איך לעשות את זה בתכלס. אבל את כל כך לא רוצה או מפחדת או מתכחשת שיש לך את הפתרון, שאת אומרת איך אני עושה את זה בתכלס. זה נגיד נקרא לשקר. להגיד איך אני עושה את זה בתכלס זה שקר. למה זה שקר? כי נתתי לך 100 דוגמאות איך לעשות את זה. נכון? שאת אומרת איך אני עושה את זה בתכלס זה כאילו, טוב תקשיב, לא הבנתי שום דבר, איך אני עושה את זה בתכלס. לא, אבל הסבירו לך איך עושים את זה בתכלס. לדייק במילים, לא לייחס משמעות למשהו שאין לו משמעות, לדוגמה, נכון? הרי דיברנו על זה עכשיו, נכון? כן. אז למה את אומרת איך אני עושה את זה בתכלס? לא, אל תחייכי, אני צריך חיוך שמבוכה, לא, אבל אני רוצה שתביני, זה הסיבה שאת תקועה בבאר, בסדר? כי אנחנו דיברנו מלא דברים מה לעשות, ואת לא אומרת, טוב, הנה, עכשיו אני אעשה, את אומרת איך אני עושה את זה בתכלס, את כאילו אומרת, כאילו, שאת אומרת איך אני עושה את זה בתכלס, את כאילו אומרת, תקשיב, כל מה שדיברת זה סתם, אני לא יודעת איך לעשות עם זה שום דבר. אבל זה לא נכון, כי הוא סבר לך מה לעשות. רגע, זה נכון? כן. אז למה אמרת איך אני עושה את זה בתכלס? א' כל זה לא רשום כאן, כי אני אמורה לחזור על ההרצאה, אני לא כך, כי הדברים יותר... כן, אפשר, עכשיו זה כל מיני דוגמאות, נגיד לגבי המשמעות של ימים מסוימים בשנה, נגיד שאת חושבת שליום אחד יש משמעות יותר מליום אחר וכאלה. עכשיו, או שזה אמת או שזה שקר, מספיק שיש לך מחשבה אחת על המציאות שהיא לא נכונה, דופק את עצמך. מספיק שאת מרגישה משהו ואת משקרת עצמך שאת מרגישה משהו אחר, זה גם כן שקר, כל דבר. רגע, זה שנגיד בימי הולדת, היה לי חוויה שאני נגיד, יש איזה ברכה או משהו שאני מקבלת או איזה חסד, אז אני חוויתי... אם הייתי אומר לך שיום הולדת שלך בעוד חודשיים, היית חווה בעוד חודשיים. כן, נכון, זה אני גורמת לזה. כן, אבל את באמת חושבת שזה אמיתי. כן, אני חושבת שזה אמיתי. אבל יש מיליון דברים כאלה, את גם חושבת שהיא שורפת... את חושבת שהבטון דרכו לעמוד, את חושבת מלא מחשבות שיגוניות. כן. עכשיו, אז אני רוצה שנתמקד. שאת אמרת איך אני עושה את זה בתכלס, למה אמרת את זה? כן, אני רוצה, אני אסביר לך. זה דוגמה. אבל היו לך דוגמאות. נגיד לדוגמה, הפעולות שלך. נגיד, בואי נגיד להתמקד במה שפעם על הצמחונות ששאלתי אותך, את זוכרת? אוקיי. שאלתי אותך למה את צמחונית, אמרת כי ככה אני רגילה, נכון? בהתחלה התחלתי להיות צמחונית בגלל המדיטציה, מורה... לא, אבל את זוכרת, את שמה לי עוד פעם עוברת. את זוכרת שאני ישבתי מולך, שאלתי אותך למה את צמחונית, אז אמרת כי ככה אני רגילה. כן, מורשים שנה יותר. כן, ואז אמרתי לך, אבל זה לא עונה לשאלה, למה עכשיו את צמחונית? את עכשיו בוחרת לא לאכול, את באמת עדיין צמחונית? כן. למה את צמחונית? זה כבר 30 וכמה שנים שאני צמחונית. עכשיו, תראי, אני, בגלל שאני אוהב אותך, אוקיי, אז אני רוצה לעזור לך, להראות לך איך את מטעה את עצמך, בסדר? אוקיי. תסתכלי. את עכשיו צמחונית, בסדר? למה את עכשיו צמחונית? כי אני 30 שנה. זה לא עונה לשאלה. זה בדיוק כמו הקיר. למה יש פה קיר? כי הוא כבר 30 שנה פה. בדיוק אותו טעות. למה את צמחונית כעת 30 שנה? האם זה שאת 30 שנה צמחונית, האם זה מחייב אותך להיות צמחונית? לא. נגיד שעכשיו הביאו לך סטייק, נגיד, לאכול, בשר, שניצל, את אוכלי? לא. לא. למה את לא תאכלי אותו כעת 30 שנה לא אוכלת שניצל? כי הגוף שלי לא רגיל לזה. אז שנייה. אז את כרגע לא אוכלת
בשר, כי כרגע זה לא בריא לך. כן. אז זה לא בגלל שאת, לא צמח, לא בגלל שאת צמחונית 30 שנה. את, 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 אוקיי. כאילו, את אומרת לעצמך, אנחנו לא יכולים. אני, אז את לא צמחונית גם כן. אז את לא צמחונית, את פשוט, זה לא בריא לך לאכול את זה כרגע. נכון. אבל אם זה היה בריא, היית אוכלת? יכול להיות. את, שימי לב, עוד פעם, היכול להיות הזה, הוא אומר שאת עדיין לא יודעת אם את צמחונית או לא. אני שואל אותך עוד פעם, אם עכשיו זה היה לך בריא לאכול בשר, אין פה יכול להיות. לא, אני לא הייתי עושה. זה חייב להיות, כן. אני רוצה להסביר לך משהו. זה לא יכול להיות, זה לא אולי. אוקיי? זה חייב להיות, כן, לא, אין פה אפשרות לברוח. זה או שזה קיים, או שזה לא קיים. משהו פה, אין פה, זה אוקיי? עכשיו, שימי לב רק לדפוס חשיבה. אני שואל אותך, אם היה בשר, האם היית אוכלת? עכשיו, אם היית בטוחה שאת לא צמחונית, ושהסיבה היחידה שאת לא אוכלת בשר זה רק כי זה לא בריא לך, אז היית אומרת, אני אוכל. אבל את לא בטוחה. לא, אני אגיד לך למה. רגע, נכון. אבל קודם, לפני שתי דקות אמרת, כן, אני לא צמחונית, אני לא אוכלת רק כי זה לא בריא לי. אז עוד פעם את מתעתעת. אבל יש עוד סיבה. אה, אבל לא אמרת את זה קודם. נכון, עכשיו. גם לא חשבת עליה קודם. כי לא אמרת אותה. כן. כן, אוקיי. את לא במודעות, את לא מודעת לעצמך, את עושה פעולות, ואת בטוחה שאת לא אוכלת בשר, כי זה לא בריא. לך, כרגע, אבל זה לא נכון, יש עוד סיבות. לא, הסיבה הראשונה שהתחלתי להיות צמחונית. הנה, עוד פעם, לא למה התחלת, למה כרגע, אם יהיה לך שניצל, את לא תאכלי אותו. כי אני חושבת שזה לא טוב לגוף, גם מבחינה רוחנית. ככה. אז זה כן נקרא צמחונות, אז זה כן נקרא סוג של צמחונות. כן, לא לאכול בשר, כן, כי הוויברציות של הבשר הן יותר... אז זה לא קשור לבריאות. אבל לא, זה גם קשור לבריאות, כי הגוף שלי הוא קשה... לא, זה לא רק לבריאות, זה לא רק... לא, אכן אמרתי לך שניצל, אוף זה לא קשה. נכון, יש... זה עוד סיבה יש. זה גם הגוף שלי שכבר לא רגיל לאכל בשר. אבל זה הרבה דברים שאת לא יכולה לאכל, את לא אוכלת אותם. נכון. רק בשר. נכון, דברים שאני לא יכולה לאכל, אני לא אוכלת. כן, אז זה לא קשור לצמחונות בכלל. מה זה קשור לצמחונות? לא קשור, גם אני לא אוכל דברים שאני לא אוכל להקל. גם דגים אני לא אוכל. נכון, נכון, למה לא? אז את מבינה שאת מתעתעת בעצמך, תרכזי. את רגילה לא לאכול דגים, לא לאכול בשר. בסדר? זה חוות המציאות שלך, והיא חוזרת על עצמה כל פעם. אני טוען שיש מאחור התהליך שלם. את יודעת למה את באמת לא אוכלת בשר? אני אתן לך דוגמה, נגיד שעכשיו אני אשים לך פה דגים, את לא... ולא אכל. נגיד אתמול שמו לך דגים ולא אכל דוגמה, נגיד. כן. את למה? למה? לא בגלל שאת צמחונית. בגלל שאתמול, את כאלוהים, החלטת שאת לא רוצה, שאת לא רוצה שילד אוכל דגים. זה הסיבה היחידה. כל השאר זה בלבולי מוח. מה הבנת? יש נישהו שגורם לכך שאני לא יוכל. שאני, שאלוהים גורם לכך שאני לא יוכל. ש? גורם למה שאני אעשה. שמי? שאני כאלוהים, גורמת לכך שאני אעשה דברים או לא אעשה דברים. כגוף, כבן אדם. כן. עכשיו, אני רוצה להביא אותך לחוויה הזאת. אבל איך אני אביא אותך לחוויה, שכשאת תסתכלי אחורה על אתמול, ותראי את עצמך, אם הצלחת דגים לא אוכלת, שאת תביני שזה באמת את כאלוהים עושית. זה איך אני אביא אותך לחוויה הזאת? לדעת שאני שואל אותך, למה לא אכלת מהדגים? אוקיי? ואם את תרצי לי, כי אני צמחונית, כי ככה, כי פה, כי שם, אז את מנתקת את עצמך מהתשובה האמיתית. עכשיו, אני לא אומר לך תשקרי, אבל תתרכזי. את נאחזת בתשובות שקריות. ואם אנחנו נחשוף את כל השקרים, בסוף יישאר רק תשובה אחת, שאני כאלוהים רוצה שזה יהיה ככה. אני רוצה לתת לך דוגמה עכשיו, אוקיי? את נגיד עכשיו, נגיד יושבת על כיסא, מה שהתחלנו לפני שעשינו הפסקה, נכון? כן. למה את כרגע יושבת על הכיסא? כי זה מה שאת רוצה כרגע, נכון? אבל למה את כרגע רוצה? עכשיו אני שואל פעם, למה את כרגע יושבת על הכיסא? כי זה מה שאני רוצה. אבל למה, אוקיי, עכשיו שאלה. האם זה שאת רוצה את זה, האם זה מחייב אותך לשבת על הכיסא? בעיקרון, כאילו... לא. עכשיו, בוא אני אעשה דוגמה. עכשיו נגיד שאני אשים פה מצלמה, והיא תצלם אותך על הכיסא, ואני אשאל שאלה, למה היא יושבת על הכיסא? כי זה מה שהיא רוצה. או בוא נגיד נסתכל עלייך מבחוץ, כאילו הוציא החוצה, תסתכלי על עצמך. למה היא יושבת על הכיסא? כי זה מה שהיא רוצה. האם זה ענה לשאלה? למה היא יושבת על הכיסא? למה היא באמת יושבת על הכיסא? לא, למה זה לא ענה לשאלה? זאת אומרת, כן, ענה.
למה היא יושבת על הכיסא? כי זה מה שהיא רוצה, אבל זה לא ענה. כי עדיין אנחנו יכולים לשאול, אבל למה היא רוצה? נכון? אז זה לא ענה לשאלה. מה גורם לה כרגע לשבת על הכיסא? הרצון שלה. אבל מה גורם לרצון שלה? אז כל זמן שאנחנו לא מבינים מה הסיבה הראשונה, אז אנחנו לא באמת מבינים למה היא יושבת על הכיסא. את הבנת אותי? את חייבת להבין אותי ותנסי ועד שתביני ותסבירי. מה הבנת? כי כל זמן שאני לא יודע מי רוצה לשבת כאן. לא, את עוד פעם בורחת לשם. לא לברוח שלב שלב. את יושבת על כיסא. למה אני יושב? אני אתן לך דוגמה. אתן לך דוגמה, אוקיי? נגיד שעכשיו יהיה פה באוויר, נגיד אתן לך דוגמה, בסדר? תראה. אם עכשיו אני אשים את זה באוויר, זה ייפול, נכון? נפל. אשים את זה באוויר, זה ייפול, נכון? עכשיו, תארי לעצמך שעכשיו זה וזה עומדים באוויר בלי היד שלי. בסדר? עכשיו, נגיד שאין את היד. עכשיו אני אשאל אותך, למה העת נמצא באוויר? אז נגיד שאת תשאלי אותי, למה העת נמצא באוויר? זה פלא. איך יכול? נגיד אם לא היה פה יד, פלא. עכשיו תשאלי אותי, למה העת נמצאת באוויר? אני אגיד לך, את יודעת למה היא באוויר? כי המחברת מחזיקה אותה. זה ענה לך לשאלה? ואני מחזיק את המחבר. זה ענה לך לשאלה למה העת באוויר? כן. כן? את באמת מבינה למה העת באוויר? לא. כי המחברת מחזיקה אותה. אבל מי מחזיק את המחברת? זהו. אז זה בעצם לא ענה לשאלה מי... זה כאילו זה אותו שאלה בעצם, זה לא ענה כלום. אני רוצה להבין למה כרגע יש פה עת. כי יש פה מחברת. אבל למה כרגע יש פה מחברת באוויר? נכון? זה אותו דבר. אני כרגע יושבת על כיסא. למה אני יושבת על כיסא? ככה אני רוצה. אבל זה לא עונה לשאלה, אבל למה ככה? אבל למה כרגע המציאות היא שאת רוצה לשבת על הכיסא? למה זה ככה? ואני רוצה שתמציא לי תשובה לשאלה הזאת. את כרגע יושבת על כיסא כי ככה את רוצה, נכון? למה כרגע את רוצה לשבת על כיסא? כי זה נוח לך, בסדר? נגיד. למה זה נוח לך? כי זה מה שאת רוצה. מה גורם לכך שכרגע תהיה על הספה? מה גורם לכך? יש כוח שזה לא בשליטה. אין כנראה. או שיש או שאין. אין כנראה. את רוצה להגיע לחוויה של אלוהים? אלוהים זה לא כנראה. אלוהים לא. יש לי שאלה. אם הייתי שואל את אלוהים, הוא אמר לי כנראה? לא. מה הוא היה אומר? הוא יודע. הוא אומר או שכן או שלא. אין לו. אתה יודע למה? כי ככה. אין לו פה, אתה יודע. יכול להיות ש... לא, לא. הוא אומר לך למה. נכון? את לא... את מפסיקה עם הכנראה. אין כנראה. כנראה שהמהנדסים עשו שהקיר יעמוד. מה זה כנראה? אין כנראה. אני רוצה להבין למה זה עומד. אוקיי? את יושבת על כיסא, למה את יושבת על כיסא? כי ככה אני... למה... מה גורם לך כרגע להיות על הכיסא? את יכולה כרגע לעמוד, נכון? אז למה את לא עומדת? כי את לא רוצה לעמוד. יש משהו שמדביק אותך לכיסא. יש לך רצון לשבת. על מה יוצר את הדבר הזה? עכשיו אני רוצה להסביר לך. את יושבת על הכיסא, שאלה איך את חובה את זה, האם את חובה? זה אני אלוהים, הכל יכול שעושה את הכל. רוצה, רוצה, אני אלוהים, רוצה ש... להיות בתוך גוף גשמי שיושב על כיסא, או שאת חובה, אני יושבת על כיסא. את מבינה את ההבדל בחוויה? שניהם יושבים על הכיסא. תסבירי מה הסברתי. שלשבת על כיסא יש שתי חוויות, או אני הגוף יושב. אני המצומצם שאין לי מושג מי אני, מה אני, למה אני יושבת על כיסא, כן. או שאני האלות שרוצה לשבת כאן, בוחרת לשבת כאן. באחד מהצורות שלה. כאילו היא עושה את עצמה לצורה ומלבישה אותה בלבוש של כיסא. ובסוף תביני עוד דברים שהכיסא עצמו זה גם אלוהים וכו' וכו'. בעצמו בלי צמצום. אבל... איך אנחנו מגיעים לחוויה הזאת? את רוצה את החוויה הזאת? את רוצה להרגיש שזה את, שכשמישהו אומר לך אי אפשר, שאת תגידי זה אני גורמת לו להגיד אי אפשר? איך? שאת שואל את עצמך, למה אני יושבת על הכיסא? אנחנו נחזור עוד פעם. ואין כנראה. את חייבת אחת ולתמיד למצוא תשובה, שתהי בטוחה בה. מה זה כנראה? לא נמאס לך, מה כנראה? נמאס, כן. אז נגמר, אז זהו, אין כנראה. מהיום אסור לי להגיד כנראה. או שאני יודעת, או שאני לא יודעת, או שאני יודעת או שאני לא יודעת. זהו, אין כנראה. מה זה כנראה? אולי. אני צריכה לברר. מה זה צריכה לברר? אז תבררי, לא יגיד מה שתבררי. אם אני אגיד שזה האלות, אני מרגישה שאני משקרת. נכון, ברור, כי את לא יודעת מי זה מה זה. כי זה גם לא ענה על שום דבר.
האלוהות רוצה שאני אשב על כיסא. למה היא רוצה את זה? זה לא ענה כלום. זה כמו, למה אני יושבת על כיסא? כי אני רוצה לשבת על כיסא. זה לא ענה, נכון? לא. גם להגיד, למה אני יושבת על כיסא? כי אלוהים רוצה שאני אשב על כיסא. זה גם לא ענה. אבל למה הוא רוצה שאני אשב על הכיסא? נכון? תסבירי. אפילו אם אני אגיד שזה אלוהים רוצה לשבת על הכיסא, זה אין, אין את החוויה. לא רק זה. זה לא ענה לשאלה. כן, למה? כי עדיין זה לא עונה, אבל למה הוא רוצה שתשבי על כיסא? זה לא ענה לשאלה הראשונה, למה הוא בכלל רוצה שתשבי על כיסא? מה את מבינה ממני? שכלום אם אני אגיד לעצמי שזה אלוהים רוצה שאני אשב כאן, או שהוא יישב. כן. זה עדיין לא עונה לשאלה, למה אני, למה אני יושבת? נכון, כי עדיין זה לא עונה, למה הוא רוצה שתשבי על כיסא? כן. עד שלא תביני למה באמת את יושבת על כיסא, את תמשיכי לחוות את הכיסא כמו בית קברות. זאת אומרת, כמו המשך של הקודם, למה אני יושבת על הכיסא? כי ככה רציתי, נו, בסדר. אז כל החיים שלך הם ככה, לא רציני. את רוצה לחוות שזה אחד, שזה אין סוף, שזה זה, את חייבת להבין למה את יושבת על הכיסא. אז בואי ננסה, תסבירי לי מה, מה אמרתי עכשיו. אם אני רוצה, כאילו... אם נמאס לך מהחוויה השגרתית הזאת... שאלה, כן. אני צריכה באמת להבין למה אני יושבת על הכיסא. או למה אלוהים בוחר שאני יושב על הכיסא. אני רוצה להבין למה כרגע יש פה כיסא ולמה כרגע נמצאת עליו. זה לא שאלה מורכבת כל כך. נכון? שאלה מאוד בסיסית. לא צריך בשביל זה להבין פיזיקה, ולא צריך להבין... זה צריך קצת לרצות. אני חייבת להבין למה כרגע אני פה על הכיסא. מה מצמיד אותי לכיסא? אוקיי, אז בואי נתקדם. מה מצמיד אותך לכיסא? אני לא, אל תעשי לי פרצופים. את רוצה להתקדם? כן. אז בואי נתקדם. מה מצמיד אותי לכיסא? מה גורם לכך שכרת תשבי על הכיסא? הרצון שלך בפשיטות, נכון? הרצון. כי את יכולה לרצות ללכת, את יכולה לרצות לקום, יכולה לרצות לשבת, נכון? הרצון מצמיד אותך לכיסא. עכשיו אני שואל, אבל למה הרצון מצמיד אותך לכיסא? למה יש רצון ולמה הרצון מצמיד אותך לכיסא? מה מצמיד את הרצון אלייך? או מאיפה זה בא? מה זה הדבר הזה? אבל מה זה רצון שלי? רצון אחר? אני יודע. שואלת אותי? שואלת אותי? הגיע הזמן שתשאלי. הגיע הזמן שתתחיל לשאול את עצמך. זה רצון של אלוהים. בואי נזרוק את האחרות על אלוהים. זה רצון של אלוהים אולי, בסדר? אבל זה לא ענה לשאלה, ולמה הוא רוצה? זה לא ענה לשום שאלה. לכן אנחנו עוד פעם נשאל, למה את כרגע יושבת על כיסא? אמרנו, בגלל הרצון. אבל למה יש לך רצון? אני רוצה שתשאלי למה עד שלא יהיה לך שאלה. עד שלא תוכלי לשאול עוד פעם למה. למה אני יושבת? כי אני רוצה. כי נוח לי. ולמה נוח לי? כי זה מה שאני רוצה. ולמה זה מה שאני רוצה? אבל תמיד את יכולה לשאול למה. תשאלי למה עד שלא יהיה לך יותר שאלה. תסבירי מה הבנת. ואז אני מבטיח לך שאת תראי את השם מזורחת הבוקר. גם בלילה תראי אותה זורחת. שאם אני באמת רוצה לדעת, כשאני שם את השאלה למה אני רוצה או אלוהים רוצה? סתם דוגמה, את עומדת במטבח, את מבשלת אוכל. למה אני כרגע מערבבת את הסיר? חייבת להבין למה. כי אם אני ערבבת הסיר, אני חושבת שזה יותר טעים, אז אני מערבבת. אוקיי, אבל למה אני חושבת שזה יותר טעים אם אני ערבב? כי זה מה שלימדו אותי. אוקיי, אז מה הם לימדו אותי? אבל יכולתי גם לעשות הפוך. לא, אבל אני רוצה לעשות את זה. אבל למה אני רוצה לעשות את זה? מה זאת אומרת? כי אני רוצה שלבעלי יהיה טוב. כן, אבל למה אני רוצה שלבעלי יהיה טוב? מה זאת אומרת? כי אוהב אותי. כן, אז מה אם אוהב אותי? אבל יכולתי גם לרצות אחרת. יש על שתי אפשרויות. יש אין סוף אפשרויות. למה דווקא האפשרות הזאת קיימת? מה גורם לי לערבב את הסיר? הרי יכולתי לא לערבב אותו. אז למה אני מערבבת אותו? את רוצה לחוות את הערבוב של הסיר אחרת? את רוצה? כן. את רוצה שכשאת מקלפת גזר, את תחווי את הכילוף אחרת? כן. שתחווי שעכשיו יש פה אלוהות שמתגלה? את חייבת לשאול, למה אני עכשיו מקלפת את הגזר? למה? למה אני מקלפת את הגזר? כי אמרו לי שצריך לקלף את הגזר. אז מה הם אמרו לי? אבל אני לא חייבת. אני יכולה לעשות הפוך, נכון? אז למה אני עושה את זה? כן.
כי זה מה שאני רוצה. אז מה אם אני רוצה? אבל למה אני עושה את זה? למה אני רוצה את זה? כי נראה לי שזה יהיה יותר טוב. אז מה נראה לי זה יותר טוב? אבל אני יכולה, לא, אני יכולה לעשות הפוך. אם את תחליטי שאני מוכרחת להבין למה אני עושה את זה, למה כך, חייבת להבין את זה, לא מוכנה כי אני רגילה, כי זה סתם תירוצים. אז למה אני רגילה? אני אבל יכולה לעשות אחרת. אם תחליטי באופן נחוש שאת לא נותנת לעצמך מנוח עד שאת לא מבינה למה את עושה את מה שאת עושה, את בסוף תחווי את אלוהים. ואז התחילו לה חיים חדשים, אחרים. פה, אבל תחווי את זה אחרת. את עכשיו נגיד מחזיקה את עדיין ככה, נכון? דוגמה. Okay. למה את מחזיקה אותם כרגע ככה? אני חדד לך את השאלה. אבל למה זה ככה? למה זה ככה? למה זה נעשה? כן, למה זה נעשה ככה דווקא? אני יכולה להגיד לעצמי כי זה משהו עשה, זה כוח עליון יפעיל אותי. אני יכולה להגיד זה כוח עליון יפעיל אותי. ולמה הוא מפעיל אותך ככה? אני לא אבטר לך שלא תמציא את התשובה. כי בא לו. למה בא לו ככה? את חייבת לנסות להבין למה בא לו ככה, מה הסיבה? אני אשאל שאלה. ככה, נגיד שככה בא לו, זה מספק אותך התשובה הזאת? נגיד שכן, נגיד. אם עכשיו מישהו יזרוק עלייך אבן, זה יספק אותך שאני אגיד לך כי ככה אלוהים בא לו? זה מספק אותך? כי אם כן, את לא צריכה אותי. אם כל מה שקורה לך, את אומרת, זה ככה אלוהים בא לו, וזה אני בזה שום בעיה, יש לך, אבל לא מתאים לך כל מה שהוא עושה, אז אומרת, לא, אבל זה לא מתאים לי. אם זה כואב לי וזה... את אומרת, נגיד שעכשיו נגיד כואב לך, נגיד הראש, דוגמה, בסדר? כן. ואת תגידי לי, רע לי, אגיד לך, למה רע לך? כי כואב לי הראש, אגיד לך, את יודעת למה כואב לך הראש? כי ככה אלוהים בא לו. זה מספק אותך? זה מרגיע אותך? אם זה לא כאב חזק. לא, אם הוא חזק. אם זה חזק מאוד. זה, כי ככה אלוהים בא לו, זה מספק אותך? אני אגיד לך, אני אתפלל אליו. לא, כי את לא מבינה, אבל למה בא לו? אני אגיד לך, כי ככה בא לו. אני אגיד עכשיו אלוהים, את אומרת לאלוהים, אלוהים, תעשה שלא יחב לי הראש. הוא אומר לך, עזבי, ככה בא לי שיחב לך הראש. מה את שואל, מה את מתקדמת, מה את עושה, מה את אומרת לו? אבל למה זה בא לך ככה? אני רוצה להבין, נכון? נכון? אני הייתי לך לשכב במיטה אולי, הייתי מבטרת. לא, אבל נגיד שמספיק רע לך. לא, נגיד שממש רע לך, את לא יכולה. במיטה גם לא מצליחה להירדם. זאת אומרת, הלוואי שזה יעבור, נכון? כן. אז אלוהים אומר, אני לא מוכן, אני רוצה שתסבי לי. מה השאלה מתבקשת? למה? למה? נכון? והוא יגיד לך, כי ככה, תראי, כי סתם מתחשק לי. את תגידי לו, לא, לא, מה זה מתחשק לך? אני רוצה להבין למה, נכון? כן. אבל אותו דבר, עכשיו את צריכה לשאול. את אותו למה הזה, לא להגיד כי ככה מתחשק לאלוהים שנשים את עדיין ככה, אבל למה הוא רוצה את זה? את חייבת להבין למה יש פה... תביני, אם את תביני למה את שמה את עדיין ככה, אחת. אם פעם אחת תביני למה עדיין ככה, אז תביני למה יש פה קיר, ותביני למה הסינים בצורה שנראים כמו סינים, ולמה הדתיים ככה, ולמה אני ככה, ולמה את ככה, ולמה כל הדברים תביני. פעם אחת תביני למה הראשון, להסתדר רק כל. כי זה אותו למה, זה אותו אחד, זה כל המנגנון, זה אותו דבר. את מבינה שזה אותו מנגנון? כן, אבל איך את יודעת למה הזה? אני אגלה לך איך תדעי. על ידי שתשאלי. אם את לא תשאלי, את לא תדעי. מה הבנת? זה לא מורכב מה שאמרתי עכשיו. אני צריכה לשאול. אם את תחליטי, אני, יעל, החלטתי החלטה נחושה שאני רוצה להבין למה. חייבת, מוכרחת, אין לא מוכנה שום דבר בלי להבין למה. את חיה את החיים בלי משמעות. נכון, אני עוברת לידה. מה זה נקרא בלי, או הם עוברים לידך, או את עוברת בתוכם, את לא מבינה איפה את עוברת. זה כמו את הולך בפארק ואתה לא יודע שאתה בפארק, אתה עיוור, אתה לא רואה את הפארק, יש פה נוף וציפור, אתה לא רואה, אתה לא שומע. נכון, כי את לא חווה את המשמעות, אין לך משמעות, אבל מה המשמעות של זה? אבל למה אני עושה את זה? מה זה נותן? איזו שאלה שאלנו, למה? למה אני עושה? למה אני מתאמצת? בשביל מי? בשביל מה? מאיזה תכלית? מאיזה סיבה? למה? מה משמעות הדבר? מה את מבינה אותי? זה
את הפעולות שלה. את עושה במשך היום דברים בלי להבין למה את עושה אותם? כי את רגילה? הכל, אני רגילה. מעכשיו את לא עושה שום דבר שאת... כי את רגילה. תוצאה? הנה, מעכשיו את לא עושה שום דבר כי את רגילה. אם זה נכון לעשות את זה עכשיו את עושה, ואם את לא עושה, את לא עושה שום דבר כי את רגילה. ואם את עושה כי את רגילה, את חייבת להבין למה אני עושה עכשיו. מה זה, את קוף? את רובוט? מה זה כי אני רגילה? אני רוצה להבין למה אני עושה את זה. מה זה כי אני רגילה? רוצה להבין למה. את עבד. אלוהים עושה משהו כי הוא רגיל, עושה כי הוא רוצה, ככה הוא רוצה. לא כי הוא רגיל, כי הוא רוצה. זה אחד חדש, הוא כל רגע רוצה מחדש. אני כל רגע רוצה להבין למה אני עושה את מה שאני עושה. מה זה כי אני רגילה? זה כמו מת. מת, מת. הוא מת, הוא עושה כי הוא רגיל. הוא חי את החיים שלו כי הוא רגיל. אני רוצה... את רוצה לחיות, רוצה חיים. כן. אז תפסיקי להגיד כי אני רגילה. בואי נדבר על הצמחונות. בסדר? דוגמה. אני אתן דוגמה. למה עכשיו, אני אבין לך עכשיו דגים, את לא תאכלי נגיד. כי את מאמינה במשהו, נכון? כן. יש רק שתי אפשרויות, או שהאמונה הזאת היא אמת, או שהיא שקר, נכון? כן. את חייבת לגלות את האמת, או שזה אמת, או שזה שקר. את לא יכולה להמשיך לחיות. לא נמאס לך לשקר, כאילו. זה מה שאני מתפלא. אבל לא פעם נמאס שאני אוכלת, זה לא מפריע לי שאני צמחונית או לא. גם לי לא מפריע שאת צמחונית או לא. מפריע לי שאת משקרת את עצמך. שאת אומרת שזה מפריע מבחינה אנרגטית, וזה לא מפריע. זה מה שמפריע לי. אני אגיד לך משהו, אני אעשה לך את זה הפוך. מי שאוכל דגים, זה פוגע בו מבחינה אנרגטית. אבל את משקרת כשאת אומרת את זה. את יודעת למה? כי את לא בטוחה שזה נכון. נכון, אמרו לי את זה, בגלל זה אני... אז תפסיקי, אמרו לך גם שהקיר פה כי הוא היה פה אתמול. אמרו לך מלא דברים, גם אמרו לך שהאש רגילה לשרוף. גם אמרו לך שאת המשך של הקודם. אמרו לך מלא דברים, השאלה אם זה נכון. אמרו לך גם שאת רק יעל בגוף גשמי, אבל את רוצה לחוות שאת אלוהים? מה זה אמרו לי? מי ישו פעם אמר לך שאת אלוהים? אני ראשון שמרומז לך. אבל לא אומרים לך, בעלך אומר לך, אלוהים היקר בואי תאכלי? לא, נכון? אומר לך, תעשי טובה תכיני, הוא לא מתייחס אליך כאל אלוהים, נכון? בסדר, כן. אף אחד לא מתייחס, מה, את משוגעת, את אלוהים, איך את אלוהים? את בן אדם, נכון? עכשיו. אין דבר כזה אמרו לי, אז מה הם אמרו לך? מה אמרו לי, אז מה הם אמרו לך? מה זה אומר שאמרו לך? זה לא אומר כלום. השאלה, מה האמת? האם באמת זה נכון או לא נכון? אמרו לי, עכשיו אני אלך עוד פעם לסיפור הדגים. למה את לא אוכלת דגים? כי אמרו לי. לא, תפסיקי להאחז בזה. כאילו לא נמאס לך להיות עבד של אחרים שמה שאומרים לך כי אמרו לי אז זה נכון, אז מה הם אמרו לך? אז מה הם אמרו לך? זה מחייב אותך. יש לך בחירה כאילו. עכשיו אני לא אוכלת, כבר אין לי שום משיכה לדגים. אבל אם יביאו לך, את אוכלי בתוך סלט, יביאו לך, את אוכלי או תגידי לא אוכלת כי יש בזה דגים. אז אולי הייתי כן, נגיד דגים זה קל לי כולו. עוד פעם אתם האולי, עוד פעם אתם האולי, את לא יכולה להגיד כן או לא. זה כל כך מורכב לך. אם עכשיו נביא לך צלחת עם דגים וסלט, את תגידי תוציאו לי את הדגים או לא. אולי, מה זה אולי? לא, זה כל כך, זה כל כך, אם עכשיו נביא לך כוס מים, את אשתי? יש לך התנגדות לשתות כוס מים עקרונית? לא. לא, יפה, אז את לא אומרת אולי, נכון? אם עכשיו יש שריפה, תברחי. כן, את לא אומרת אולי. אז למה שאני שואל אותך על הדגים, את אומרת אולי. מה ההבדל? זה תלוי ברעב שלי אולי. ואם תהיה רעבה, תאכלי? יכול להיות, דגים כן, כי זה קל לי, כי הוא לא כמו... ומה עם המחשבה שאומרת שזה מזיק מבחינה אנרגטית או משהו כזה? אז פעם, אז לא נורא, מה אם אני אוכל, זה סוף העולם? כי פעם אפשר לעשות דבר לא טוב. לא שאפשר, אם יביאו ואני אהיה מאוד רעבה ו... לא, אני שואל שלא, את באמת חושבת שזה משנה, הדגים האלה, או משהו כזה? את באמת, מה המחשבה שגורמת לך... אולי בשר כן, אני חושבת... כן, למה? תסבירי למה. מה המחשבה? אני שמעתי כבר בדיברת על צמחונות שהורגים חיות, וזה כמו שהורגים צמחים, זה אותה אנרגיה. את עכשיו מספרת לי סיפורים. אוקיי. אני שואל אותך שאלה, ואת מספרת לי סיפור. אני שואל אותך, גברת, עכשיו נביא לך לאכול עוף. נעשה לך אותו תחול, נטחן אותו. נטחן אותו, בסדר? אפשר להקל אותו. נטחן אותו, לבשל אותו, אפשר לאכול אותו. מה רק עוף, בסדר? אבל לפני כן הרגו את הפרה. בסדר? במה מתאכזרי. עכשיו נביא לך לאכול, את תאכלי או לא תאכלי? לא יאכל. למה?
אני יש לי אוכל אחר. אז מה? אני עכשיו מביא לך מים, את לא תאכלי כי יש לך אוכל אחר? מה שונה? מה זה שונה? מפרוסת לחם, מה זה שונה? כי הרגו את החיה. אני רוצה להגיד לך משהו שנייה, תסתכלי. את רוצה לחוות אחדות, נכון? מה זה נקרא אחדות? אחדות פירושו שאין הבדל בין דבר לדבר, אוקיי? כן. אם את חושבת שיש הבדל בין פרוסת לחם לבשר, את בעצם בחוויה של אחדות או של נפרדות? נפרדות. את מבינה איך מתחילות הצרות? כשאת חושבת שמבחינה אנרגטית, ביום שנולדת בו קורה לך משהו מיוחד, זה נקרא חוויית אחדות או נפרדות. את מלאה בנפרדות כרימון. כל זה שונה מזה, זה שונה מזה, זה שונה מזה. את כל יום ממלאת את הצריך במחשבות של נפרדות, של הפרדה. אז את אומרת, אז למה אני בכלא? כי את מכניסה את עצמך לשם, במחשבות המטופשות האלה. המחשבה שאומרת, הבשר שונה מהלחם, היא מחשבה שהיא גורמת לך, את תחזרית על עצמך, כי את גורמת לעצמך לסבול במחשבה הזאת. יש לך 1,000 מחשבות כאלה, 10,000, 100,000 מחשבות כאלה, שהן מכניסות אותך לכלא. זה כמו, שים לי אבן על הראש, שים לי עוד אבן על הראש, שים לי עוד אבן על הראש, שים לי עוד אבן על הראש, בסוף יש לך הר על הראש, אתה מת מתחת. השחרור זה האחד, שאתה לא מוגבל, שאתה לא אומר זה מותר, זה אסור, זה אחד. הצמצום זה האוקיינוס, אתה שוחה איך שאתה רוצה, שוחה, חופשי, הכל. הבאר זה המקום, אני לא יכולה, אני מוגבלת. זה כן, זה לא, זה כן, זה לא, זה כן, זה לא, יש אין, יש אין, יש, זה ככה, זה ככה, הפרדה. אבל למה? בגלל, למה את חובה את זה? בגלל השקרים שאת משקרת את עצמך. איפה לדוגמה? פה בבשר, את מאמינה על השקר של עצמך. האם באמת יש הבדל בין הבשר ללחם? מבחינת האחדות לא. ומבחינתך? יש. אז את בעצם סובלת. זה כמו שמישהו יגיד, אני מבינה שכאן זה גן עדן, אבל אני רוצה לחיות בגיהנום. מה זה מבחינת האחדות לא? מבחינת האמת, יש הבדל או אין הבדל? אין הבדל. אז את עדיין צמחונית. אני צמחונית בגלל שאני חושבת שלבריאות שלי זה יזיק. אז את לא צמחונית, שימה צמחונות, אז את לא צמחונית, את לא אוכלת את זה כי זה לא בריא לך. אבל את לא צמחונית. אני לא שותה אלכוהול, אז מה זה אומר? שאני לא יודע, נגד אלכוהול? אני לא רוצה לשתות סוג מסוים, זה לא אומר שאני נגד אלכוהול. לי לא בא לי הטעם הזה. אני לא אוהב לשתות מיץ מסוים, אז מה זה אומר שאני נגד הפרי הזה? אני לא אוהב אותו, זה הכל. עכשיו אני שואל עוד פעם, אבל תהיה אמיתית עם עצמך, בתוכך, את באמת חובה את הלחם ואת הבשר כמו שני מאכלים זהים, שהבדל היחיד ביניהם, שזה מתעכל יותר וזה מתעכל פחות? תהיה אמיתית עם עצמך, את באמת בהשתברות או ש... תקשיב, אבל גם אני חושבת ש... בלה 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 בלה. אמת, עליי את לא יכולה לעבוד. על עצמך תנסי לא לעבוד. מה כן? עכשיו מבחינתך, עכשיו מבחינתך, את סיימת את פרשת הצמחונות? כן, אני אוכל אפילו לאכול בשר. 100%? אני לא אוכל בגלל שאני ארגיש, אולי אני לא רגילה, בגלל הבריאות. בסדר, אבל אין לך שום... ומה עם כל המחשבות שהיה לך קודם? אולי כן יש בהם משהו? הבטוח, אני עכשיו, גם עכשיו את משקרת. לא, אני יודעת שכבר, אני זוכרת שפעם איזה מורה אחד ש... אז בי אותך, אז מה אם אמר? השאלה מי אמר שזה נכון? לא, לא, לא הבנת, לא. הוא בעצמו הלך ואכל בשר לפני כולם כדי לשבור את כל הקונספציה. אבל אולי הוא טועה, ואולי הוא טועה, וכולם טועים והצמחונים צודקים. אולי, אבל זה לא משנה. אל תגידי אולי. את רוצה להגיע לחוויה של מוחלטות, של אלוהים? אוקיי, אני לא צמחונית. אני רוצה לשאול אותך שאלה. עכשיו נעשה לך הפוך. אם הייתי שואל את אלוהים, האם יש טוב, האם אפשר לאכול בשר? הוא אומר לי תשובה, נכון? עכשיו, הוא היה לו ספק בה? לא. אין פה. כן, לא. אין פה ספקות, אולי. היה מורה שאמר, שחל. אין לו את הסיפורים האלה. הוא מבין, הוא בעצמו מבין אם זה טוב או רע, נכון? עכשיו אני שואל אותך שאלה. אם אני אביא לך בשר, את אוכלי? נגיד שהוא... לא, לא, בקטע, נגיד שהוא יהיה בריא לך, אוקיי? נגיד שאת יכולה להקל אותו. את אוכלי אותו? אוקיי, כן. אוקיי.
סגור, מעכשיו לעד הסוף חייך את אוכלת בשר? אם זה מתאים לבריאות שלי... לא, בהנחה שזה בריא, בהנחה שזה בריא, מבחינה אידיאולוגית, אם אתה אוכל בשר. עכשיו אני שואל שאלה, האם את בטוחה שזה בסדר לאכול בשר, או שיכול להיות שאולי הצמחונים האלה שאומרים שיש בזה, שזה אכזריות, כל שאר הסיפורים, אולי זה הם כן צודקים, ואת לא יודעת שהם צודקים. זה לא כל... אז רגע, אז מה השאלה? אני שואל אותך, האם את בטוחה שזה אחד? תראי, את אמרת... את לפני רבע שעה אמרת, תראי, הבשר שונה בעיניי מהלחם, בחוויה. את זה אני חווה כאכזרי, זה כלא אכזרי, בסדר? Okay. עכשיו את אומרת, וואלה, זה אחד, נגיד, בסדר? עכשיו אני שואל אותך, האם את בטוחה שזה אחד? או שאת רק לא בטוחה שזה נפרד, אז את אומרת שזה אחד. האם את בטוחה שזה... Okay. את מבינה מה המשך, מה הקבלה של זה? האם את בטוחה באמת שאת אחד עם אלוהים? או שאת רק, טוב, אז בוא נגיד שאני אחד עם אלוהים. תבינה? אין פה זיגזוגים. האם אני באמת בטוחה שזה בסדר לאכול בשר? כן. איך הבטוחה? מה עם כל הטיעונים שלהם? אז מה? מה זה אז מה? אז זה אמר ככה וזה אמר ככה. אבל עובדה שאנשים אוכלים בשר והם חיים. אבל מי אמר שזה טוב? לא יודעת. את מבינה למה את סובלת? כן, אלוהים, את יודעת מה זה אלוהים? אלוהים הוא ההפך של הלא יודעת. אצל אלוהים אף פעם לא תשמעי אותו אומר לא יודע. אלוהים הוא השורש של הכל, אין דבר כזה לא יודע אצל אלוהים. מה הבנת עכשיו? שלא יודע זה לא תשובה. לא, זה תשובה. אבל זה תשובה של העבדים. את רוצה להישאר עבד? תמשיכי להגיד שאת לא יודעת. נמאס לך, רוצה להיות אלוהים? אלוהים לא אומר לא יודעת? תתחילי, אל תגידי לי לא יודעת, תתחילי לברר. מה זה לא יודעת? אני שואל אותך עוד פעם, הצמחונות הזאת. את קחי נושא אחד ותבדקי אותו. מה האמת? אפשר להיות צמחוני או אי אפשר להיות צמחוני? עכשיו, כן, אפשר, אבל איך שאתה רוצה. אבל מה האמת? או שזה אכזרי וזה לא טוב, או שזה לא משנה. או שזה ככה, או שזה ככה. אם אלוהים, הייתי שואל אותו, היה אומר ככה או ככה, נכון? אין פה ספק. אבל הוא כולל את הכל, גם ככה אפשר וגם ככה וגם ככה. אז איך, אבל זה איך נדע? לא נכון, אלוהים לא כולל את הכל, אלוהים זה אמת אחת, מוחלטות. אבל עובדה שיש גם כאלה וגם כאלה. אבל הם לא אלוהים, הם בני אדם בספקות. הם יש להם ספקות, זה לא מוחלטות, זה לא חוויה של מוחלטות. הצמחונים לא בטוחים שזה טוב, לא לאכול. הם אומרים, נראה לנו שכדאי לא לאכול, והאלה אומרים, נראה לנו שכן כדאי לאכול. האם הם בטוחים שזה, האם מישהו באמת בטוח שהוא צודק? מישהו בטוח, בכל הוא בטוח שהוא צודק, אף אחד מי בטוח שהוא צודק. אני רוצה שאת תהיה בטוחה במשהו שאת צודקת. יש משהו שאת בטוחה בו? נגיד ניקח את הדוגמה של הבשר. ניקח, לא יודע, אני כאילו מנסה, אם את רוצה להגיע לחוויה של האלוהים, אלוהים לא אומר לא יודע. אלוהים בטוח בדברים. תנסי לצאת, אלוהים גם לא פועל מתוך הרגלים. הוא בוחר, יש לו בחירה. תנסי לצאת מההרגלים. אני פועלת כי אני רגילה, אני פועלת כי אמרו לי, כי נשמע לי, כי מורה רוחני אמר, אז מה אם אמר? זה לא חשיבה של אלוהים, זה חשיבה של משוגעים. מה את מבינה? שאני צריכה לצאת את לא צריכה, אם את רוצה להישאר בגיהנום, זה הנוסחה. לא, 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 לא. לא, לא, אם את רוצה להישאר פה בגיהנום עוד קצת ולבוא לבלבל את המוח עוד פעם, אז זה גם בסדר. אבל אם את רוצה, אבל אם נמאס לך, אם את אומרת, אז אני רוצה להגיע לחוויה אחרת, אני רוצה לחוות שאני אלוהים, שאני יודעת, שאני בטוחה, שאני מבינה. אני רוצה, אבל... עוד פעם תתחיל אם אני לא יודעת איך. עוד פעם אני לא יודעת איך. אני מסביר לך איך. מה הסברתי לך איך? צריכה להיות... יש לי שאלה. בא לך לסנוא מישהו או לאהוב מישהו? מה בא לך? מה שתבחרי, שניהם טובים. לאהוב. מעכשיו, את מבינה שאם את אוהבת משהו מאוד, זה אומר שאת שונאת ההפך שלו, נכון? זה אותו דבר. מעכשיו, את צריכה לאהוב את הוודאות ולסנוא את הספקות. לאהוב את הבטוח ולסנוע את הכנראה, אולי, ככה, אני לא יודעת, לסנוע את זה בדם, שאת פשוט תסנאי את התחושה הזאת. אם תסנאי
את התחושה של המוגבלות, באמת את תהפכי להיות אלוהים. אם תשנאי את הלא יודעת, את תדעי בסוף. עכשיו, את יכולה להגיד הפוך. אם אני ממש אוהב את היודעת, וממש אשנא את הלא יודעת, אז אני אדע. זה אותו דבר. להגיד תשנאי את הלא יודעת, זה בעצם להגיד תאהבי את הלדעת. מה הבנת? תסבירי. שאני צריכה לשנוא את הספקות שלי, את הלא יודעת הזה. ו? את המסכנות הזו. את התירוצים האלה, את ה... תקשיב, לא יודעת, אז טוב, אז מה לעשות תכלס? כאילו, טוב, טוב, מה אני אעשה תכלס? כי לא נמאס לך לתרץ לעצמך תירוצים, מה אני אעשה תכלס? נמאס, נמאס. אבל אני לא, אני לא רואה מילות. אני לא רואה... עוד פעם את לא רואה מילות, אני מסביר לך איך, בדברים קטנים. אל תעיזי להגיד לעצמך דבר שאת בטוחה בו, שאת לא באמת בטוחה בו. אל תגידי לי בטוחה במשהו שאת לא בטוחה בו. הנה, עכשיו אמרתי. אה? עכשיו אמרתי, במה? שאני לא יודעת איך. שזה שקר. אולי אני כן יודעת, אני יכולה... לא רק זה, כי גם אפילו נתנו לך דוגמה, יש לך אפילו דוגמאות. שאת אומרת, אני לא יודעת איך, זה שקר. כי את יודעת חלקית. כן. מה כן, תסבירי. זה אפילו, אני יודעת חלקית, אני שמעתי כבר הרבה פעמים דברים, ואני יכולה לעשות את זה. ואת לא עושה את זה. כזאת אומרת, לא יודעת, לא יודעת, עזוב, יש אוקיינוס, איך נגיע לאוקיינוס? אני רוצה שיקחו אותי. אז הנה אני מביא לך, הנה משותים. זה לא מורכב. אני רואה את המשותים ענקים, ואני כזאת קטנה, אני לא... את אלוהים שנמצאת בתוך גוף גשמי, ואת יכולה לעשות הכל. שלמדת את המקצוע שלך, פעם אחת למדת אותו, וזהו, נכון? אותו דבר פה. פעם אחת תתחילי לחשוב בהיגיון, ותמיד המוח שלך יעבוד נורמלי. שאת... לא דורש מוח כזה... לא, תגידי לי, יש לי שאלה, שאת עומד, שאת יושבת על כיסא, לשאול את עצמך למה אני יושבת על כיסא, צריך לשאול זה מוח מיומן כל כך. זה נראה לך שרק מדעני חלל יכולים להביא להם אנשים על כיסא? גם מדעני חלל לא יודעים להם אנשים על כיסא. גם הם לא יודעים למה הם יושבים על הכיסא. מה הם יודעים? תגיד לך, כי זה מה שאני רוצה. שתשובה, זה לא ענה לשאלה. אז פסיכים אחרים יגידו לך, כי זה מה שאלוהים רוצה. זה גם לא ענה לשאלה, ולמה הוא רוצה את זה? זה לא קשור למדעני חלל. אני מדען חלל? אני לא מדען חלל. זה שאלה בסיסית, שאת עומדת, הולכת ויורדת במדרגות, למה אני עכשיו יורדת במדרגות? למה? מאיזה סיבה יש במדרגות? מאיזה סיבה אני יורדת בהם? מאיזה סיבה? את עושה מערבבת את הזה, למה אני מערבבת? החותכת, למה אני חותכת? הולכת בבית, למה אני הולכת? יושבת, למה אני עושה ככה? לא מעניין אותך להבין למה את עושה את זה? אולי תגלי במקרה, בטעות, שאת אלוהים בכלל. אני אומר לך שזה מה שתגלי בסוף. בסוף תגלי דבר יותר טוב מזה שאת אלוהים אפילו. בסוף תגלי שהכל אחד, וזה הרבה יותר טוב מלהיות אלוהים. משהו הרבה יותר גדול, להיות אלוהים גם זה, השאלה מה המשמעות של זה. מה את מבינה אותי? שכל פעולה שאני עושה, שאני אשאל למה אני עושה את זה. למה... אם יש מישהו... למה אני עושה? לא, עזבי אותי. יכול להיות שיש מישהו, אבל את חייב, אבל את חייבת לרצות לדעת את התשובה. את רוצה לצאת החוצה מעצמך, את רוצה להיות מישהו אחר, את רוצה להפוך להיות משהו חיצוני, פעם אחת באמת להסתכל בחוץ. כן. אז באמת תשאלי. לא זה, כאילו באמת תשאלי, עד שפתאום תצאי החוצה, תסתכלי, זה אני מבחוץ עושה את זה בכלל. מה הבנת? תסבירי. שאני צריכה לשאול את השאלה, עד שאני באמת, שאני כל כך ארצה אותה, שזה באמת אני אבין, שזה... עד שתחווי את זה. את האמת. מה תחווי? מה שיחווה, אני לא יודעת. יפה, יפה, נכון, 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 נכון. רוצה לסכם? קצת מילות סיכום? יש לי עבודה. לא, אבל בואי... אתה אומר שזה לא מאמץ. לא, אבל זה לא קשה, תגידי לי, זה כל כך קשה, לא לשאול, אז נגיד בשקרים הקטנים, זה כל כך קשה, לא להגיד, במקום להגיד לא הבנתי כלום, להגיד הבנתי חלקית, זה כל כך קשה כאילו? במקום להגיד, אני לא בטוחה, להגיד אני מבינה מה זה. אתה לא מבינה, על כל החיים שאני מרחתי אותם, אני אף פעם לא נכנסתי לעומק. אבל מה עכשיו את עושה? את עוד פעם מתעתעת בעצמך, כי זה לא משנה מה היה אתמול, מה זה משנה מה היה אתמול? אבל אתה צריך כוחות אדירים כדי...
תקשיבי. באמת להיכנס פנימה, את לא צריכה, לא, לא, אז זה לא קשה כל כך. את אומרת, אני לא רגילה לחשוב בצורה הזאת, נכון? אבל את גם לא רגילה ליהנות בחיים מחוויית התחדשות. נכון. אבל את מורדת בזה. את צריכה למרוד. להיות חצופה. נגיד, אלוהים רוצה, המציאות רוצה שאני ארגיש בית כברות, שכל יום אני אהיה באותו חיים, אני רוצה חד חדש. אז מה אם אני ככה כל החיים? אני רוצה התחדשות. מה הבנת? אני צריכה להיות חצופה וכן לרצות את זה, למרות שאני מרגישה כאילו שאני... שזה קשה, זאת אומרת, זה לא קשה, זה באמת... אני אוכל לעשות את זה, להאמין בעצמי. אני אמרתי לך, להאמין בעצמך? לא. לא. כשאת מוסיפה תוספות, אחר כך את צועדת, למה זה לא עבד לי? כי לא אמרו לך להוסיף קורקום, אמרו לך, תעשי... מלח פלפל וזה, ואת אומרת, טוב, בוא נוסיף עוד שלושה דברים. אבל אז יוצא לך מישמש, אבל לא אמרו לך להוסיף את זה. אל תוסיפי מה שלא ביקשו. אמרתי לך תנסי, לא אמרתי לך תאמיני בעצמך. אמרתי לך תגידי אני רוצה ככה, לא אמרתי לך תאמיני אל תאמיני. תגידי, תעשי בלי להאמין. מה זה קשור לי להאמין? אבל צריך כאילו לרצות חזק, אוקיי, אני רוצה. אבל אמרת שאת רוצה, אמרת שאת רוצה את האוקיינוס. כן, אני רוצה. עכשיו, אני עכשיו שואל עוד שאלה. מצד האמת, הכל קשה. כי כל מאמץ, כל מאמץ זה סוג של קושי. אבל מנקודת מבט, כל מה שאמרתי לך לעשות עכשיו זה קשה, כי צריך לעשות את זה. אבל אני אשאל שאלה אחרת. האם זה באמת כל כך קשה להיות כנה עם עצמך? לא להגיד, נגיד שאני אשאל אותך שאלה, לענות על מה ששאלו אותך, או נגיד שאני אשאל אותך למה את צמחונית, אז את אומרת לי כי זה לא מתעכל, ואת מתכוונת שגם יש עוד איזה משהו אחר. וזה כאילו כל כך קשה להגיד לעצמך את האמת, כאילו לא להפוך כל הזמן. זה קשה. לא, אבל זה באמת כל כך קשה. כאילו, מה ביקשו ממך לעשות? אמרו לך לצום צומות, תעניות, מה קורה? זה יותר קל לצום אשר אפילו להיות פעם מודעת, ולפעמים זה הכל מיני רצה. למה עכשיו שיקרת? כי אמרת להיות כל הזמן מודעת. האם אני אמרתי לך שאת צריכה כל הזמן להיות מודעת? לא. בדברים קטנים. האם זה כל כך קשה להיות טיפה יותר אמיתית? לא, זה קצת קשה, כי אני צריכה טיפה להיות יותר אמיתית, אבל זה כל כך קשה. קצת, תשאלי את עצמך, במה אני לא כנה עם עצמי מספיק? איפה אני מרגישה משהו ואני מדחיקה אותו? איפה יש לי רגש מודחק? לדוגמה, יש לך רגש, דברים שאת מרגישה, ואת מדחיקה. את אומרת, לא באמת מרגישה. אני מרגישה אחרת, אבל לא נכון, את מרגישה משהו אחר. למה את אומרת שמרגישה את זה ולא משהו אחר? אני גם מנסועת את עצמי, ואני לא, לא מגלה תשובה. אולי... אני כל הזמן שואלת את עצמי. לא, אני שואלת. ראית? מה ראית? לא, אני רואה לך שזה דבר קטן. זה לא שאת באמת יום ולילה מוטרדת ושואלת ולא מוצאת. את הרבה פעמים, מה זה הרבה פעמים? מדי פעם. נכון, מדי פעם. אז תראי את הכל הזמן הזה, זה מדי פעם. בן אדם מדי פעם בא לעבוד, אומר, למה לא הרווחתי מזכורת? אני כל הזמן עובד. מה אתה כל הזמן עובד? אתה באת לפה שלוש פעמים בשבוע. תבינה, אבל לא, אבל אני כל הזמן מחפש ואני לא מוצא. מה כל הזמן? אוקיי. אז נגיד לגבי הנושא של הרגשות. אני טוען שאת כרגע מרגישה שאת אלוהים, ואת מתכחשת לרגש הזה, כי את רוצה להרגיש רע. שמעת מה אני אומר? כן. את כרגע מרגישה שאת אלוהים, ואת מדחיקה את הרגש הזה, כי את רוצה להרגיש רע. אני נגיד מסיבות כאלה ואחרות לא רוצה להרגיש רע, אז אני לא מדחיק את זה שאני אלוהים. בסדר? אני טוב לי עם החווה של האלוהים. עכשיו, את כבר מרגישה את זה, אבל את מדחיקה רגשות. עכשיו, אני טוען שאם את תפסיקי לדחיק רגשות, את בסוף תרגישי שאת אלוהים. תסבירי מה הבנת ממני. שאני כרגע אלוהים, ואני מדחיקה את זה, ואני מרגישה שאני לא אלוהים. את אמרת, אני כרגע אלוהים, אבל אני הוספתי עוד דבר. אני טוען שאת כרגע אלוהים, ושאת גם מרגישה את זה, אבל... וגם מרגישה שאני אלוהים. אבל את מדחיקה את זה, כי מה את רוצה? כי אני לא רוצה לחוות שאני אלוהים. למה? כי מה את כן רוצה? לחוות שאני נפרדות. כי מה את רוצה? מה אמרתי? כי את רוצה להרגיש רע. אוקיי. אני יודע שאת לא מאמינה על עצמך, שאת רוצה להרגיש רע. שאת אומרת, מה, אני אלוהים רוצה להרגיש רע? מה ההיגיון? מה, אני עד כדי כך טיפשה?
בסדר, הנה עובדה. בסוף גם תגלי למה זה ככה. אבל מה שאני אומר, זה שאל תדחיקי רגשות. כשאת מרגישה משהו, מה אני באמת מרגישה? האם אני באמת לא רוצה את זה, לאכול את זה כי זה לא בריא? האם אני באמת לא רוצה לאכול את זה כי זה לא טעים? האם אני לא רוצה לאכול את זה כי אני לא רגילה לאכול את זה? למה אני באמת לא רוצה לאכול את זה? אל תדחיקי רגשות. לדוגמה, תתחיל להיות כנה עם עצמך, אמיתית עם עצמך. אני אוכל רגשות באוכל. לא, נגיד שקודם שאלתי אותך, למה את לא אוכלת בשר? אז את הדחקת את הרגשות שלך, את אמרת, כי זה לא בריא. אבל זה לא רק כי זה לא בריא לך, יש עוד סיבות, את הדחקת את מה שאת מרגישה. את אמרת, אחת מהסיבות שקודם אמרת שאת לא אוכלת בשר, כי את חושבת שמבחינה אנרגטית רוחנית יש בזה בעיה, נכון? אבל כששאלתי אותך את זה בהתחלה, את לא אמרת את זה. זה היה צריך מודחק. אז איפה התחקתי את הרגשות? איזה רגשות היו שם? הלך רגש, שאומר לא לאכול בשר, כי מבחינה אנרגטית זה לא טוב, ואת הדחקת אותו, את כאילו אמרת, לא, זה לא בגלל זה, זה בגלל שזה לא בריא. את הבנת אותי? את צריכה להיות שקופה עם עצמך. אם את לא אוכלת בשר 20% כי זה אנרגטי לא טוב, ו-80% כי זה לא בריא, אז תגידי, אני 80% כי זה לא בריא, ו-20% מבחינה אנרגטית. אל תגיד, אני לא אוכל בשר כי זה לא בריא. זה לא כל האמת. האמת היא שאת לא אוכל בשר כי זה לא בריא ב-80% זה הסיבה, אבל זה גם 20% מאוד סיבות. נכון? כן. מה כן? אבל לא הבנתי את הרגש כאן. אני טוען שאת צריכה להיות שקופה עם עצמך. לא, הכוונה המחשבות שלך, לא דווקא רגש, השיקולים שלך. אל תדחיקי את השיקולים שלך, אל תדחיקי את המחשבות שלך. כשאת מסתכלת על מישהו ואת לא באמת מרוצה ממנו, אל תגיד אני מרוצה ממנו. תגיד אני מרוצה ממנו בזה ולא מרוצה ממנו בזה. אבל מי זה אני בכלל שמרוצה? את רוצה לדעת מי זה אני? תתחילי לא לשקר את עצמך בדברים הקטנים. ובסוף תביני שאת זה אלוהים. אם את לא מרוצה ממישהו ואת אומרת אני 100% מרוצה ממנו, ואת משקרת בשקר כל כך גס, איך את מצפה אחר כך לראות שזה אלוהים? למה שאני לא מרוצה ממישהו? אבל זה משהו. אני אמרתי שאת לא מרוצה ממישהו? לא, אני אומר, בהנחה, אני אגלה לך סוד, את לא מרוצה משום דבר. כמה שאני אומר שאת מרוצה, את מרוצה, אבל את גם לא באמת מרוצה משום. כל דבר בעולם אפשר למצוא בו טוב, אפשר למצוא בו רע, אוקיי? מה שאומר שכל דבר בעולם, את גם מרוצה ממנו בצורה כלשהי, וגם לא מרוצה ממנו בצורה אחרת. לדוגמה, כשאת משקרת ואת אומרת, יש לי הרמוניה, יש לי פה, יש לי שם, את כאילו מסתכלת רק על החצי כוס המלאה, כי שתפו לך את המוח מספיק זמן, תסתכלי על החצי כוס המלאה, בסדר, אז את משקרת את עצמך, אז את נשארת בבאר. האב, המלך, אם הוא משקר את עצמו שטוב לו בכלא, אז הוא נשאר בכלא. עכשיו, מה אני אומר? אני לא אומר, תגידי רע לי. אני אומר, תגידי מה האמת. תגידי, תסתכלי על כל התמונה, גם על היתרונות וגם על החסרונות. אוקיי, אני רואה אותה, אבל זה לא מפריע לי. את בסדר, אבל תהי מודעת לזה. גם לקיום שלך. אני לא אמרתי שזה צריך להפריע לך. אבל כל מה שאני טוען זה, תתחילי לבטא את עצמך. מה אני באמת חושבת, מה אני באמת רוצה, לא מה אני רגילה. לדוגמה, אני עושה כי אני רגילה, אני עושה כי ככה אמרו, אני עושה כי ככה הרגילו אותי, זה לא, את לא מבטאת את עצמך, את חיה חיים של מישהו אחר, זה לא את, זה כאילו אין לך שום משמעות. בואי נסכם, אוקיי? הרעיון זה להיצמד לנושא של הלמה, של התבוננות, למה אני עושה, למה אני רוצה, למה אני חושבת, מה באמת מניע אותי, מה באמת אני חושבת, מה באמת אני רוצה, מה באמת קורה כאן. למה אני יושב, ולשאול, למה אני עושה, למה אני רוצה, מה קורה, למה זה ככה. ופעם ובסוף, אם תעשי את זה חזק, ולא תשקרי, אל תגיד אני כל הזמן שואלת ולא מוצא תשובה, כי את לא כל הזמן שואלת, ואת לא באמת שואלת, ולא באמת אכפת לך. אם עכשיו את ממש כואב לך הבטן, ואת ממש צמאה, את שואלת איפה יש מים, נכון? את באמת שואלת. את באמת שואלת למה אני עושה את זה? את באמת שואלת את זה ככה? את באמת חווה את זה ככה? את לא חווה את זה ככה, את אומרת, טוב, למה אני עושה? טוב, את לא יודעת, בוא נלך לכל צהריים, את מבינה? באמת היא שלי, כמו שבן אדם שהוא צמא במדבר, הוא במדבר שאומר, איפה יש מים? הוא לא
טוב, תגידי, איפה יש מים? אה, שם, בסדר, טוב. לא, איפה אני רוצה לשתות מים? מבינה? את תשאלי, למה באמת אני עושה? שבאמת תשאלי את זה, שבאמת תשאלי, אז קודם כל זה את כל השקרים יזרוק לך לפח, כל השקרים יעלמו בדרך, ואז פתאום תגידי, זה בכלל הכל אחד. ואז תביני גם מה אני מתכוון שאני אומר הכל אחד. הכל אחד זה משהו אחר. את תביני שאין שאלה בכלל. ואז יהיה לך טוב. הבנו? רוצה לשאול משהו, להגיד משהו? סיימנו? שיהיה, נמשיך הפעם הבאה. תודה.